פרשת השבוע, פרשת אחרי מות, שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת חיה, לעילוי נשמת שמעון בן לאה ויהודה שמחה, שמעון בן לאה ויהודה שמחה פרחה, ולהבדיל לרפואת חיה בת רבקה מטל בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת אחרי מות שנת תשפ"ד, הפרשה עוסקת בענייני יום הכיפורים. הפרשה בתחילתה עוסקת בעבודת הכהן גדול ביום הכיפורים, ובסיומה עוסקת התורה בפרשת האריות. הפרשה הזאת כל כולה נקראת ביום הכיפורים. החלק הראשון של הפרשה קוראים אותו בבוקר של יום הכיפורים, עבודת יום הכיפורים, על כל המשתמע מכך, ואחר הצהריים בתפילת מנחה קוראים את פרשת האריות ומפטירים בשל יונה, ההפטרה של יונה הנביא, ובכך בעצם מקיפים בעבודת יום הכיפורים את שלושת החטאים שעליהם אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא קס"ה, שכולם נכשלים בהם, כך אומרת הגמרא, רובם בגזל, מעוטם באריות, והכל באבק לשון הרע. ידוע לכולם שהקטורת שאותה מקטירים ביום הכיפורים היא עשויה דקה מן הדקה, כמו שכותב כאן רש"י בפרשה. אומר המהר"ל, למה דקה מן הדקה? כי הקטורת, כידוע לכולם, באה לכפר על עוון לשון הרע. אומר המהר"ל, ביום הכיפורים זה מכפר על אבק לשון הרע. לא על לשון הרע, אלא על אבק לשון הרע. והיות ואבק לשון הרע, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, כולם נכשלים בהם, לכן ההקטרה של הקטורת מכפרת על אבק לשון הרע. אלה הדברים שכותב המהר"ל, וזה העבודה של הקטורת. אומרת התורה, ולקח מלוא המחטא גחלי אש מעל המזבח מלפני השם, ומלוא חופניו קטורת צמים דקה, והביא מבית לפרוכת. הקטורת הזאת הייתה קטורת מיוחדת, שעושים אותה דקה, והדקה הזאת באה לכפר, אומר המהר"ל, על אבק לשון הרע, שכולם נכשלים בהם. כך כותב גם רש"י, דקה, מה תלמוד לומר דקה? ולא כל הקטורת דקה היא, שנאמר ושחקת ממנה הדק, אלא שתהא דקה מן הדקה, כמו שאומרת הגמרא ביומא דף מ"ג, שמערב יום הכיפורים היה מחזירה למכתשת, כדי שתהיה דקה מן הדקה. אז זה בא לכפר, אומר המהר"ל, על אבק לשון הרע, שהגמרא אומרת שכולם נכשלים בהם. אז פעם אחת בשנה הוא נכנס עם הקטורת לקודש הקודשים לכפר על אבק לשון הרע. השעירים, כידוע לכולם, באים לכפר על מעשה עוזה ועזהאל, כמו שאומרת גם היא הגמרא במסכת יומא, שני המלאכים שקטרגו על בריאת האדם לאחר שבני אדם חטאו, והקדוש ברוך הוא ניחם על בריאת האדם, אמרו לו המלאכים, תשלח אותנו למטה, אנחנו לא נחטא. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם תרדו למטה, גם אתם תחטאו, פה למעלה אין יצר הרע. אבל כשתרדו למטה, אתם תיתקלו ביצר הרע, ואתם תחטאו. אמרו, תוריד אותנו ותראה שלא נחטא. אומרת התורה שהם ירדו וחטאו, כמו שנאמר, ויראו בני האלוקים את בנות האדם, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. אז הם חטאו. ועוזה ועזהאל ביקשו לחזור בחזרה, והקדוש ברוך הוא לא נתן להם לחזור בחזרה. ולכן שולחים את השעיר לעזאזל למקום ששם נמצאים עוזה ועזהאל, אלה שני המלאכים שקטרגו, כך מופיע במדרש, והם מכפרים על מעשה נושא של אריות, מה שנקרא מעשה עוזה ועזהאל. אלה הדברים שכתובים בגמרא במסכת יומא. מעבר לכך, אנחנו מפטירים בשל יונה, מפטירים את ההפטרה של יונה ביום הכיפורים, כאשר ההפטרה עוסקת בענייני גזל. כאשר תושבי נינווה, העוון שלהם היה גזל, ויונה קרא להם לחזור בתשובה, והתשובה הזאת הייתה תשובה מעלייתא, למרות שיש תקנת מריש, שאדם שקבע קורה בתוך הקיר, לא אומרים לו להוציא את הקורה, ולא אומרים לו להוציא את הצמר שהוא גנב כדי להחזיר את הגניבה, אלא יש תקנת מריש, הוא משלם את הכסף שהוא גנב, ולא אומרים לו לפרק את הקורות שהוא תקע אותה בתוך הבניין. הם עשו תשובה מעלייתא, אומרים חז"ל, שאפילו פירקו את מה שבנו ופירקו את זה רק כדי להחזיר את הגזלה, כזאת תשובה הם עשו, אז זה החלק של הגזל שנמצא. אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא,
רובם בגזל, מיעוטם בעריות והכל באבק לשון הרע. ורבי יוסף אנגל באחד מספריו כותב שבעצם אלה שלושת החטאים המרכזיים שהיה בחטא אדם הראשון. ההתחלה היה בלשון הרע, כאשר הנחש אמר שמה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעת הדעת, כי כל אומן שונא בני אומנותו, כל אומן לא רוצה שיהיה לו קונקורנציה, ויות והוא לא רוצה שיהיה לו קונקורנציה, לכן זאת הסיבה שלכן הוא לא רוצה שיוכלו מעת הדעת, כי אחרת אחר כך יהיו יודעים כאלוקים, לכן הוא אמר לא לאכול מעת הדעת. אמר לקדוש ברוך הוא, אתה אמרת ללשון הרע, לכן תקבל חברבורות, הצרעת שיש לנחש, הקטמים האלה, זה הצרעת שהקדוש ברוך הוא העניש אותו, על זה שהוא אמר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא. דבר נוסף, יש לנו הקדוש ברוך הוא אמר לא לאכול מעת הדעת. אם אנשים הלכו ואכלו מעת הדעת, אז הם עברו על חטא של גזל. אני אמרתי לא לאכול מעת הדעת, העץ הזה אני לא מרשה לך לאכול, מכל עץ הגן, אכול תאכל, אומרת התורה, מעץ הדעת טוב ורע, אל תאכל ממנו, לא מרשה לך לקחת. ואם אדם הראשון לקח מן העץ, או חווה לקחה מן העץ ונתן לאדם הראשון לאכול, אז עברו גם על גזל. הדבר הנוסף, אומרים חז"ל, הנחש אישיאני והאוכל, אומרת הגמרא, אישיאני לשון נישואין, אומרת הגמרא, בא נחש על חווה והטיל בזוהמה. אומר רבי יוסף אנגל, יוצא שהחטאים שעליהם אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא, שכולם נכשלים בהם, הכל סובב מסביב לחטא אדם הראשון, שהיה מחולק משלושת הדברים האלה, מצד אחד לשון הרע, מצד שני גזל, ומצד שלישי היה לו גם חטא של עריות, ולכן אומרת הגמרא, רובם בגזל, מיעוטם בעריות והכל באבק לשון הרע, וזהו החלק של יום הכיפורים. אנחנו נמצאים בסך הכל ימים ספורים לאחר חג הפסח שעבר עלינו לטובה, וכמובן שהפרשה שפלחה לפרשת החרמות לאחר חג הפסח ודאי מחייבת ביור מה הקשר שיש בין חג הפסח לבין יום הכיפורים בשני החלקים. א', כל החלק הזה של עבודת יום הכיפורים, שזה תחילת הפרשה, לבין החלק שנמצא בהמשך, שהוא החלק של העריות. אומרת התורה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אני השם אלוקיכם. כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, ובחוקותיהם לא תלכו. אומר כאן רש"י במקום, בשם חז"ל, תדע לך שהמקום שבו גרו עם ישראל, כך כותב רש"י, הוא היה המקום המקולקל מכולם, כמעשה ארץ מצרים, מגיד שמעשיהם של מצרים ושל כנעניים מקולקלים מכל האומות, ואותו מקום שישבו בו ישראל מקולקל מן הכל. לכן אומרת התורה כמעשה ארץ מצרים, ידוע לכולם שמצרים נקראת ערוות הארץ, כמו שאמר יוסף, אמר להם ערוות הארץ באתם לראות, כותב האלשך, עיקר התאוות שהיו במצרים קשורים לעריות, אומרת התורה כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, שלא תחזרו על אותו דבר מה שנעשה שם במצרים, זה המקום שממנו באתם. ובאמת חז"ל הקדושים אומרים, בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, אחד הגרסאות שמופיע במדרשים, שלא שינו שמם, מלבושם, לשונם, ולא היו אחד מהם פרוץ בעריות. נמצאים במצרים כל כך הרבה שנים, אף מצרי לא התחתן עם יהודייה, ואף יהודייה לא התחתנה עם מצרי, והקדוש ברוך הוא חתם אותם, כמו שנקרא בעזרת השם בפרשת פנחס, לחנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת החפלוי, היות ואומות העולם אמרו שהמצרים חיללו את כבודם של עם ישראל ופרצו גדרים בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא חתם אותם ונתן הסכמה, גן נעול אחותי כלה, גן נעול מעיין חתום, אומרים חז"ל, הקדוש ברוך הוא חתם אותם בחתימה שעם ישראל נעול, עם ישראל לא פרץ שום גדרים במצרים וכולם יצאו זכים ונקיים, הקדוש ברוך הוא חתם אותם עם שם של הוויה, ה' בתחילתו ויוד בסופו, לחנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלוי. השם הזה שנקרא בשם יה, הוא השם שמסמל את הנישואים כידוע לכולם. איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם. היוד נמצא באיש, ההי נמצא באישה. לכן איש יש בינו לבין א' לשין יש יוד, האישה יש לה ה' בסוף. אז איש ואישה זכו, שכינה שרויה ביניהם. זה השם שמהווה את החותמת של הנישואים כידוע לכולם. בסייעתא דשמיא, דיברנו על זה פעם שיעור שלם בפרשת נוח. בכל אופן, עם ישראל יצא גדור מחטאים אלו, ולכן אומרת התורה, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, לא תעשו, כמו שהייתם שם במצרים והייתם דורים, אז הפרשה הזאת, פרשת העריות, שבאה מיד לאחר חג הפסח, אפשר לקשר אותה
בדרך כלשהי. השאלה היא מה עושה כאן יום הכיפורים, שבת לאחר חג הפסח, שקראנו בתורה על ענייני חג הפסח, עברנו את חג הפסח, נכנסים ישר לאווירה של יום הכיפורים, וכל אחד מנסה אולי להבין מה החיבור שיש בין פסח לבין יום הכיפורים. החיבור שבני עדות אשכנז יגידו לכם, שבשני הימים האלה הולכים בני עדות אשכנז עם בגדי לבן. גם בפסח לובשים בליל הסדר בגדי לבן, וגם ביום הכיפורים אנחנו הולכים עם בגדי לבן, מכניסת החג ועד צאת החג. יש כאלה שנוהגים גם בראש השנה ללכת בבגדי לבן, בשני הימים של ראש השנה. המכנה המשותף בין שניהם, תפילת נעילה מסתיימת בלשנה הבאה בירושלים הבנויה, ליל הסדר בחסל סידור פסח מסתיים בלשנה הבאה בירושלים הבנויה. היינו רוצים ממש בכמה דקות לעבוד על החיבור שבין פסח לבין יום הכיפורים. הפעם הראשונה שמוזכר פסח בדברי רבותינו, אמנם לא במילה פסח, אלא מוזכר כליל שימורים, כלילה מסוגל, כלילה שבו עתידים עם ישראל לצאת ממצרים, כלילה שבו עם ישראל יאמר שירה, מופיע בחז"ל הקדושים בפרקי דרבי אליעזר בפרק כ"א. שם מדבר המדרש בהרחבה גדולה על דבר שאירע בראשית הבריאה, לאחר שנולדו התאומים קין והבל, קין ותאומתו, הבל ותאומותיו, ביחד היו בעולם בסך הכל חמישה ילדים שנולדו לאדם הראשון, קין עם תאומה אחת, הבל ותאומותיו, הוא נולד בתור שלישייה, והיות והם נולדו בסך הכל חמישה אנשים, אומרים חז"ל במדרש, בשעה שהגיע ליל הפסח, קרא אדם הראשון לקין והבל, ואמר לקין והבל, לכו תביאו קורבנות לקדוש ברוך הוא. לכו בבקשה עכשיו, ותביאו קורבנות לקדוש ברוך הוא. למה? הלילה הזה הוא לילה גדול מאוד, הוא לילה מסוגל, לכו אתם תביאו, הקריבו קורבנות פסחים לקדוש ברוך הוא. בבקשה, לכו תביאו קורבנות. טוב, הלך קין, הביא מפרי האדמה. מה זה מפרי האדמה? התורה לא כותבת. חלק אומרים שהוא הביא דבר עקוב, הביא דבר פגום, וחלק אומרים שהוא הביא פשטן, כך מופיע בפרקי דרבי אליעזר, הביא כליות זרע פשטן. הבל לעומתו הביא מבחורות צונו, אומרים חז"ל, מהמובחר שבצונו. אומרת התורה, וישע השם אל הבל מנחתו, ואל קין במנחתו לא שע. דהיינו, ליל הסדר היה הלילה שבו קין והבל הביאו את קורבנותיהם. קין הביא מפרי האדמה, על פי המדרש, פרקי דרבי אליעזר הביא פשטן, על פי מדרשים אחרים, הוא הביא פירות שאינם רואים לאכילה בכלל, ועל פי מה שהבל הביא, הביא מבחורות צונו. זו צורת החלוקה שהייתה בין שניהם. הזוהר הקדוש דווקא מלמד עליו זכות שהוא הביא פשטן. אומר הזוהר למה? כשכותב, הרעיון להביא קורבן היה של קין. הבל לא חשב להביא קורבן, אלא מה? שקין, הבל ראה שקין הביא קורבן, גם הוא הביא. שנאמר, והבל הביא גם הוא. מה זה גם הוא? היות והוא ראה שהוא הביא, אז הוא הביא גם כן, עשה חיקוי למה שעשה קין. למה קין יבחר דווקא להביא פשטן? כל העולם שלך, אתה איש אדמה, אתה בחרת להיות חקלאי, אז זה עבודה שלך. תביא צנצנת תלחת ענבים, תביא תלחת מרים, חסר מה להביא, למה צריך לקחת פשטן, הדבר הירוד שבאדמה, או פירות רקובים, מה מונח כאן ברעיון הזה? אז כמובן שפירות רקובים צריך להסביר בפני עצמו. קין אמר, מה זה משנה? הקדוש ברוך הוא הרי לא אוכל את זה, זה רק להביע את הרצון. אם כדי להביע את הרצון, אז מה זה משנה, מה אתה מביא? לעומת זה כולנו יודעים, קולחי לב להשם, אתה מביא לקדוש ברוך הוא את המובחר שיש בך, לא את הדבר הירוד שבך, לא משנה אם הוא אוכל את זה או לא אוכל, אתה מביא לקדוש ברוך הוא מתנה, מאיפה יש לך את הפירות, מאיפה יש לך את האדמה, לא מהקדוש ברוך הוא, לכן אתה מביא לו את הדבר הירוד, אדרבה, את הדבר המובחר תביא לו. אז קין בחר להביא או פרי רקוב, או מצד שני בחר להביא פשטן. אומר הזוהר, מה פתאום פשטן? למה לא גויבות? מה דווקא פשטן? אומר פשוט מאוד, סופי תיבות של המילה קורבן פשטן, כך אומר הזוהר. אם אתה כותב את המילה קורבן, איך כותבים אותו? קוף ריש בית נון. קוף כותבים, קוף ופי, האות האחרונה, פי. ריש כותבים, ריש יוד שין, האות האחרונה, שין. בית כותבים, בית יוד תף, האות האחרונה תף, נון כותבים, נון וו נון. סופי תיבות, הסופי תיבות של המילה קורבן יוצא פשטן.
אמר קין, אם אני מביא קורבן, אני אביא גם פשטן. יוצא שהרעיון להביא פשטן, אומר הזוהר, מהסופי תיבות של המילה קורבן. לכן הוא בחר להביא דווקא פשטן, אלה הדברים שאומר הזוהר. הבל הביא מבחורות צונו, מן המובחרים שבצונו, אומרים חז"ל, ומיכל בהם, כבשים שלא נגזזו לצמר, לא נגעו בהם עדיין, מה שנקרא ישר מהניילונים, הכבשים הראשונים, נתן אותם לקדוש ברוך הוא. אומרת התורה, ונתאב, אומר המדרש, ונתאב מנחת קין, ונתרצת מנחת הבל. קין, הקורבן שלו לא התרצה, והקורבן של הבל התרצה. עד כאן דברי הפרקי דרבי אליעזר. פרקי דרבי אליעזר יש לו כמה מפרשים מאוד מרכזיים. אחד הוא הרד"ל, רבי דוד לוריא, השני פירוש שנקרא ולא עוד אלא, מחבר הפירוש הוא רבי אליהו הכהן מאזמיר, מחבר ספר שבט מוסר, מדרש שלטיות, ויש לו ביאור ולא עוד אלא. זה בדרך כלל מבאר כל מקום שכתוב ולא עוד אלא, רוצים להוסיף על זה, אז הוא מבאר את כל מקום שנאמר ולא עוד אלא. לכן הפירוש הזה נקרא ולא עוד אלא. יש ביאור נוסף של רבי חיים פלאג'י, נקרא בשם פר אחד. פר אחד, זה השם של הפירוש של רבי חיים פלאג'י על פרקי דרבי אליעזר. ישנם עוד, אבל אלה המפרשים העיקריים. כמו שיש לנו במדרש רבה, מתנות כהונה, ויפה תואר, ורשי, ורשש, ומהרזו, יש מפרשים, גם בפרקי דרבי אליעזר יש כמה מפרשים. המפורסם ביותר זה הרד"ל, רב דוד לוריא, אבל עם הזמן הצטרפו עוד כל מיני פירושים, יש המון מפרושים נפלאים על פרקי דרבי אליעזר. כותבים המפרשים דבר נפלא. קין הוא היסוד של הרע בעולם. כל הרע בעולם יצא מקין. מבלי להיכנס לפירוט של הדברים, כי כולנו יודעים שקין הוא לא בעצם בן של אדם הראשון. ומה שנאמר, קניתי איש את השם, מסביר הפרקי דרבי אליעזר איך הגיע קין לעולם. אז קין, זה יצא כל הרוע שבעולם יצא מקין. ממנו יצא כל הרוע, אבל ידוע על כולם שאין רע באופן מוחלט, גם ברע יש חלק שהוא טוב. כמו שכתוב, עץ הדעת טוב ורע, מאז שאדם הראשון אכל מעץ הדעת טוב ורע, אומרים חז"ל, כל דבר רע יתערב בו טוב, ובכל דבר טוב יתערב קצת רע. אין טוב אבסולוטי ואין רע אבסולוטי, התערבבו. החלק הרע של העולם יצא מקין, וממנו יצא חם, ממנו יצא כנען, ופוט ומצרים, כולם יצאו ממנו. יוצא שמצרים וכל המשתלשלים אחריהם, כולם יצאו מקין. הבל אמנם נרצח, אבל הנשמה של הבל נכנסה בתוך שת. כמו שנאמר, כי שתתי אלוקים זרע אחר תחת הבל אחי, כי הרגו קין. אז כל החלק הטוב שיצא בעולם, החלק הטוב שיצא בעולם יצא מאיפה? יצא מהבל. הבל נרצח, הנשמה שלו נכנסה בשת, ומשת יצא כל החלק הטוב. אומרים המפרשים, שהאדם הראשון אמר להם להביא קורבן בליל הסדר, הוא רצה לתת כוח ביד ישראל לגבור על מצרים. היות ועם ישראל יצא מהבל, והוא רצה להגביר את הכוח של הטוב על הרע, מה הוא עשה? היות והוא רצה להגביר את הכוח של הטוב על הרע, אז הוא נתן, אמר להם להביא קורבנות. קין הביא ממה? קין הביא מפרי האדמה. מה הביא? פשטן. ממה גודל הפשטן? אומרת התורה בפרשת בראשית, ארבעה נהרות יוצאים מעדן, הנהר הראשון שיוצא מעדן קוראים לו פישון. הוא המשקה את ארץ החבילה אשר שם הזהב. כותב רש"י, פישון הוא המשקה את מצרים, ממנו הנילוס. הנילוס בא ממצרים, יורד למצרים, מהנהר שנקרא בשם פישון, לשם הוא יורד, ומצרים מגדלת פשתים. זה הדבר שהיא מגדלת, ולכן נאמר עליהם הפסוק, בושו עובדי פשתים, אומר רש"י. אז הפשטן יסודו במצרים. ולכן כשהתורה מציינת במכת ברד, אומרת התורה, שבמכת ברד המצרים חטפו מכה קשה, מה כתוב בפסוק? והפשתה והשעורה נוקטה. מה אתה מציין ומה קרה עם הגויבות? למה אתה מציין דווקא את הפשתה והשעורה? השעורה זה החלק של המאכל, הפשתה זה החלק שממנו מתפרנסים מצרים. למה? כי אם היו מגדלים פשתן, זה החלק שלהם. לכן מציינת התורה, והפשתה והשעורה נוקטה. זה מה שנאמר לנו כאן. קין, שהוא זה שטיפח את מצרים וכוחות הרע, הביא את הקורבן שנקרא פשטן כדי לתת כוח לפרעה לגבור את ישראל בעוד 2,447 שנים. אז הקורבן שלו בא לתת כוח למצרים. הבל לעומת זה, שממנו יוצא כל הטוב וממנו יצא ישראל,
אם אין עם ישראל הביא קורבן שנקרא בשם צון. למה הביא בשם צון? כי אם הצון הוא עם ישראל נקרא בשם צון. ואתם צוני, צון מריתי, נוהג כצון, יוסף. אז הבחינה של צון זה הבחינה של מי? זה הבחינה של עם ישראל. לכן הבל הביא מבחורות צונו כדי לייצג את עם ישראל. זה מה שכתוב. ולכן הוא הביא מבחורות צונו כדי שהקדוש ברוך הוא יקבל את הכוח של עם ישראל ולא את הכוח של פרעה. היות וכך נעשה, אומרת התורה, ואיש השם אל הבל ואל מנחתו. מה זה ואיש השם אל הבל ומנחתו? אומר לנו הספר פר אחד לחיים פלאג'י, קראת בתורה בעזרת השם בשביעי של פסח השבוע, מה קראת? קראת בתורה, ויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. אתה יודע למה ויושע השם ביום ההוא? אתה יודע איך יצאת ממצרים? אתה יודע איך זכית לים סוף? הכל תגיד תודה רבה למה? לקורבנו של הבל. הבל הביא קורבן כדי שהקורבן שלו יעלה על הקורבן של קין, ואיש השם אל הבל במנחתו, הקדוש ברוך הוא קיבל את הקורבן של הבל, על ידי נכינו אנחנו לויושע השם ביום ההוא את ישראל מיד מצרים. הווה אומר שמה שזכינו בסייעתא דשמיא ליציאת מצרים ולתגבורת עם ישראל על פרעה, בא כתוצאה מהקורבנות של קין והבל שהיו בליל הסדר. אלה הדברים שאומר פרקי דרבי אלעזר בפרק כ"א עם הביאור שמופיע שם בדברי המפרשים על המקום בפרקי דרבי אלעזר. ישנם עוד כמה וכמה פעמים שמופיע עניין ליל הסדר. א' כל במלחמת ארבעת המלכים. מלחמת ארבעת המלכים ויחלק עליהם לילה. מלחמת ארבעת המלכים, אברהם אבינו רדף אחרי המלכים והקדוש ברוך הוא שמר את החצי של הלילה השני ליציאת מצרים. הפעם הנוספת שמופיעה, כאשר באו מלאכים להתארח בביתו של אברהם אבינו, פסח היה. אומר אברהם אבינו לאשתו, לושי ועשי עוגות. אומר השילו ועשי עוגות, פסח היה. כותב הטור, אמר לי אחי, הרב רב יהודה, שלושת הרגלים כנגד שלושת האבות, פסח כנגד אברהם אבינו, שנאמר, לושי ועשי עוגות. אז החלק הזה שייך לאברהם אבינו. אז הפסח הזה של אברהם אבינו, שם מבשרים לו המלאכים, שוב אשוב אליך כעת חיה, והנה בן לשרה אשתך. מתי נולד? שרתו לו שריטה בכותל, אמרו שנה הבאה בעת הזאת, יוולד לך בן. מיכאל הוא זה שבישר על הולדת יצחק אבינו, ובאמת, מיכאל הוא המבשר, וכעבור שנה, והשם פקד את שרה כאשר אמר, והיא ילדה, על פי הפירוש הזה, ילדה בחג הפסח, א' דפסח הוא יום ההולדת של יצחק אבינו. ממגלה, המימונה, שהרבה חוגגים אותו, הוא המימונה, הוא בעצם היום הברית של יצחק אבינו. היום המימונה, חבד בחודש ניסן, זה היום שבו היה הברית של יצחק אבינו. הלילה של המימונה הוא הלילה שקוראים הרבה אנשים ברית יצחק. זה מה שעושים, ברית יצחק, בני עדות המזרח נוהגים לעשות את זה לפני הברית. זה בעצם מוצאי הפסח שנוהגים לקרוא לו מימונה, חוץ מהחג של האמונה. ורבי מימון, והוא מפתח של פרנסה, כל מה שאתם רוצים מסביב לעניין הזה, אז ודאי שגם העניין של ברית יצחק, שהיה ביום חבד בחודש ניסן, ביום שלישי זה יום הברית של יצחק אבינו, אלה הדברים שיש לנו בדברי רבותינו. רבותיי, כעבור 124 שנים, מאותו ביקור של המלאכים, שהמלאכים היו בביתו של אברהם אבינו, עוסקת התורה בליל סדר נוסף. הליל סדר הנוסף, כאשר יצחק אבינו הגיע לגיל 123, ויצחק אבינו כבר התעבר, לא עלינו ולא על אף אחד מישראל, הרעב קמנו מזוקן, העיניים שלו הוא לא ראה, ויות והוא לא ראה, אז הוא ביקש לברך את הבן שלו, את עשיו. הוא אומר, הנה, לא ידע, זקנתי, לא ידעתי יום אותי, למרות שהוא לא היה כזה זקן, הוא היה רק בגיל 123, ואבא שלו נפטר בגיל 175, אבל עם כל זה, חז"ל הקדושים אומרים שאדם מגיע 5 שנים לפני הזמן של אבא שלו, או 5 שנים לפני הזמן של אמא שלו, צריך לחשוש. אומר לו יצחק אבינו לעשיו, מחר היום הולדת שלי, נולדתי בפסח, וידוע שהקדוש ברוך הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים. אם הוא ממלא ימיהם ושנותיהם של צדיקים, יכול להיות שמחר יהיה יום הפטירה שלי. אם מחר יהיה יום הפטירה שלי, אני רוצה לברך אותך לפני שאני מסתלק מן העולם. אז איך תעשה לי מתמים, ואני אברך אותך. כך הוא אמר לו. ולכן הגיע ליל הסדר, אמר לו, בבקשה, תביא מתמים, אני נולדתי ביום, אולי אם אני אלך לישון בלילה, אני לא יקום יותר, אז בבקשה ממך, בוא, אני רוצה לברך אותך לפני שאני מסתלק מן העולם.
אומר לו יצחק אבינו לעשיו, לך תצוד ציד, תביא לי בבקשה צבי, כך אומרים חז"ל במדרש, תלך תצוד לי צבי ותביא לי, אני רוצה לאכול בשר צבי ולברך אותך. צבי כידוע לכולם זה מין חיה מותרת באכילה, אמר לו בבקשה, לך תצוד צבי, אבל תיזהר שלא תפסול אותו, ולכן הוא אמר לו, בצה הצדה וצוד עלי ציד, תחדד יפה את הסכין שלא ייפסל, כל מה שחז"ל הקדושים דורשים בהרחבה גדולה. אמר לו, כך כתוב בחז"ל, בפרקי דרבי אליעזר, אמר לו יצחק אבינו לעשיו, הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים. הלילה הזה הוא לילה הכי גדול בשנה. אמרנו, הלילה הזה נקרא בשם ליל שימורים להשם. הלילה הזה הוא לילה של ליל שימורים. תדע לך, אוצרות וטללים בו נפתחים. אבא שלך הולך לברך את עשיו בלילה הזה. הלילה הזה הוא רוצה לברך את עשיו. אומר, תעשה טובה, לך תעשה לו, תביא לי שני גדיי עיזים, אני אעשה אותם לאבא שלך כאשר אהב. אומרים חז"ל שטעם הגדי הוא כטעם הצבי, הטעם של הגדי הוא דומה לטעם של הצבי, תלך תעשה מטעמים ואני אברך אותך, ואבא יברך אותך. יפה מאוד. הולך יעקב אבינו, מביא לאמא שלו שני גדיים, שואלים חז"ל, וכי מאכלו של יצחק אבינו שני גדיים? מה בן אדם מסוגל לאכול שני גדיים? אומר רש"י, אחד לקורבן פסח ואחד לקורבן חגיגה. זה מה שהוא אמר, אחד לקורבן פסח ואחד לקורבן חגיגה. טוב, יפה מאוד. מביא, אמא שלו מכינה את המטעמים, כמו שכתוב, ונתנה לו מה? נתנה לו את המטעמים ביד שלו, כך נאמר, ותיתן את המטעמים ואת הלחם אשר עשתה ביד יעקב בנה, ונתנה לו את זה כדי להגיש את זה ליצחק אבינו. מה כתוב בפסוק? בשעה שהוא הולך ליצחק אבינו, כתוב בפסוק, ויבא לו יין ויש. לא רק לחם, שהכוונה למצות, זה ליל הסדר, יש לך גם קורבן פסח. כמו שרש"י אומר, שתיים, אחד לקורבן פסח, אחד לקורבן חגיגה, הוא גם מביא יין. שואלים חז"ל בתרגום, מאיפה יש יין? מה יין הגיע? אמא שלו לא נתנה יין. אומרים חז"ל, בא מלאך מגן עדן, והביא לו יין המשומר לצדיקים. נתן לו לשתות. אז מה היה? ליל הסדר הכי מושלם שהיה בבריאה, עוד לפני שיצאנו ממצרים, 200 שנה עוד קודם שיצאנו ממצרים, 250 שנה קודם, נערך סעודת ליל הסדר עם כל מה שיש שם. קורבן פסח, יש לך קורבן פסח, יש לך 4 כוסות ויש לך מצות. מה חסר? מרור. מרור לא בעיה, מי שיש לו עשיו בבית פטור מהמרור. הוא גם נראה גם כמו חסה וגם כמו חרין. יצאת ידי כל הדעות, הכל בסדר גמור. אז מילא ליל הסדר הראשון היה שם. טוב, עד כאן הדברים. אומרת לו רבקה, בבקשה, תלבש את בגדי עשיו החמודות, וכך קבל את הברכה. אומר יעקב אבינו, איך אני אעשה את זה? אולי פן ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי קללה ולא ברכה. מה היא אומרת לו? עליי. עליי קללתך בני, אם יש בעיות, אני לוקח את התיק עליי. אומרים חז"ל, מופיע בתרגום, אמרה לו רבקה, התעמר לי בנבואה. אומר ליעקב, איך אני יכול לעשות את זה? אבא הרי תכנן לברך את מי? לברך את עשיו. איך אני יכול להיכנס לברכה הזאת? אני יכול להיכנס לברכה? הרי אבא בראש שלו, שמי נמצא שמה? נמצא שמה עשיו. אני נכנס קודם, מה יעזור הברכה? כשהדעת שלו נתונה על עשיו, לא יעזור שאני נכנס. אומרת לו רבקה, אני מבקשת ממך, תעשה מה שאני אומרת לך. התאמר לי בנבואה, נאמר לי בנבואה, שכך צריך לבוא הברכות. איך צריך לבוא הברכות? בסדר הזה. שאתה לובש את הבגדים של עשיו וניגש אל אבא שלך ואתה אומר לו, אנוכי עשיו בכורך. שואלים כל המפרשים, למה היא עשתה את זה? למה היא עשתה את זה? אם היא באמת קיבלה בנבואה, שתיגש ליצחק אבינו ותגיד ליצחק, בעלי היקר, רציתי לעדכן אותך שקיבלתי כרגע הוראה משמיים בנבואה שהברכה מגיעה, אתה יודע למי? הברכה מגיעה ליצחק אבינו, ליעקב אבינו, לא לעשיו. אז לא צריך ללבוש את בגדי עשיו החמודות, לא צריך לעשות שום דבר, צריך לבוא ולתת את זה ושלום על ישראל. למה צריך לבוא וללבוש את בגדי עשיו החמודות ולהגיד לו אנוכי עשיו בכורך, והוא יגיד לו תבוא, והוא יבדוק אותו ויראה מי אתה, והוא אומר תשמע, הכל כל יעקב, הידיים ידי עשיו, מה מונח כאן בצורת הברכה הזאת, מה הסוד הטמון כאן בסייעתא דשמיא? שאלה נוספת שאנחנו רוצים להציב על המדיין הזה, זה כבר שאלת מדרש. אומר המדרש, אומרת לו רבקה, לך נא תביא לי שני גדיי עיזים. כתוב שהלכת שני גדיי עיזים טובים. שואלים חז"ל, למה היא צריכה להגיד לו טובים? אם אבא אומר לילד שלו, בבקשה, תביא לי בבקשה שתי תפוחים.
הוא יביא לו תפוחים שלא טובים. אם אבא בקש מהילד שלו תפוחים, הוא ודאי שיביא לו הכי מובחרים שיש בסלצלה. למה היא צריכה להגיד, בבקשה, לך תביא לי שני גדיי עיזים טובים? מה מונח בעניין הזה ששני גדיי עיזים טובים? מה יש כאן? זו השאלה ששואל המדרש עצמו. אומר המדרש, אמרה לו, רבקה אמנו, לך תביא לי שני גדיי עיזים טובים, טובים לך וטובים לבניך. טובים לך, שעל ידם תקבל את הברכות. הברכות שתקבל מאבא, יהיה עדי שני גדיי עיזים טובים. והדבר נוסף, על ידי זה תזכה עם ישראל כולו לכפרת יום הכיפורים. למה לכפרת יום הכיפורים? כי כמרת יום הכיפורים נקרא בעזרת השם השבת, שמה? שלוקחים שני שעירים, אחד להשם ואחד להזזל. מה היא ביקשה להביא? לא ביקשה להביא כבשים. מה היא ביקשה להביא? שני גדיי עיזים. עיזים מה זה? זה שעיר. אמר לו, אתה תביא לי שני שעירים, מהשעירים האלה יהיה כפרה לעם ישראל ביום הכיפורים. מה זה השעיר? השעיר מייצג את מה? שעיר אחד להשם מצייג את יעקב אבינו. שעיר אחד להזזל מייצג את מי? את עשיו. למה הוא מייצג את עשיו? אין עשיו אחי איש שעיר. אז הוא איש שעיר, הוא מייצג את מה? ונשא השעיר. ואחרי זה מה? נשא השעיר את אבונותם, אבונותם, מי זה אבונותם? יעקב אבינו שנקרא אשתם יושב אוהלים. אומרת לו, אמא שלו, תלך להביא לי בבקשה שני גדיי עיזים טובים. למה טובים? טובים לך שעל ידם תקבל את הברכות, וטובים לבניך שעל ידם מה? תזכה לכפרת יום הכיפורים. יוצא שכל כפרת יום הכיפורים, איפה נוסדה? איפה היא נולדה? כל כפרת יום הכיפורים נולדה מתי? מתי? בברכה שברך יצחק אבינו את עשיו, והביא לו שתי גדיי עיזים, שם נולד כפרת יום הכיפורים. אומרים המפרשים דבר יפה מאוד, כמדומני שראיתי את זה פעם בספר בתלמודו בידו, הוא כותב דבר, כמדומני ששם ראיתי את זה, הוא כותב דבר נפלא, למה רבקה אמרה לו ללבוש את הבגדים האלה וכך לקבל את הברכות? הוא אומר דבר נפלא, רבקה ידע שאם יצחק אבינו יברך את יעקב, כמו שיעקב נראה, הברכה תחול על 36 צדיקים שיש בדור, כמו יעקב אבינו. היא רצתה שהברכה תחול על כל עם ישראל, והברכה תחול על כל עם ישראל. עם ישראל לאורך הדורות לא כולם היו בבחינה הזאת של יעקב אבינו. היו כל מיני אנשים שנראים חיצונית, כמו עשיו, אבל הפנימיות שלהם היא טובה. כמו שכתוב, וירח את ריח בגדיו, מה כתוב חזר ריח בגדיו? אל תקחי בגדיו אלא בוגדיו. אותם אנשים שחיצונית היו מוכנים להיכנס לתוך בית המקדש, להוציא את הכלים כמו יוסף משיטה, כמו יקום יצרורות, שנהיה מה? נהיה שר במלכות יוון. וכאשר הוכיח אותו רבי יוסי בן יועזר ישרדה, הדוד שלו, בבת אחת קיים בעצמו ארבע מיטות בדין, ואמר עליו רבי יוסי בן יועזר, בשעה קלה קדמני זה לגן עדן. אותו יוסף משיטה, שבהתחלה הוציא את המנורה מבית המקדש, והיה מוכן לקחת את המנורה הביתה. כשאמרו לו היוונים, אתה את המנורה לא לוקח, אמר, אם לא לוקח, לא לוקח שום דבר, הולך הביתה. אמרו, הביתה אתה לא הולך. ניתן לך מיסים לשלוש שנים. אומר, אני לא נכנס עוד פעם, לא מוציא שום דבר. אמרו לו, אתה לא תוציא, נחתוך אותך לחתיכות. אמר, תחתכו. השכיבו אותו על שולחן של חרשים, השכיבו אותו על שולחן של נגרים, וחתכו ממנו חתיכה חתיכה. ואמר, אותו יוסף משיטה, לא די שהכעסתי לבורי פעם אחת, אלך והחיצנו פעם נוספת? זה יוסף משיטה. וירח את ריח בגדיו, אל תקחי בגדיו, אלא בוגדיו. פירוש הדבר, רבקה אמנו רצתה להשיג בכפרת יום הכיפורים, רצתה להשיג בברכות האלה, לא רק כפרת יום הכיפורים, לא רק ברכות לאנשים בדוגמת יעקב אבינו. היא רצתה להשיג ברכות גם לאנשים שעדיין רחוקים משמירת תורה ומצוות. עדיין נראים בבגדים שלהם כמו עשיו, אבל בפנים הם נמצאים מה? בפנים נמצא הלב של יעקב אבינו. בתוכם נמצא היהודי. זה מה שרבקה רצה להרוויח. יוצא רבותיי, שאיפה נולד יום הכיפורים? איפה הלידה של יום הכיפורים? הלידה של יום הכיפורים היה איפה? בבית של יצחק אבינו שמסמל את מידת הדין, כי יצחק מסמל את מידת הגבורה, ומידת הדין הזאת, מידת הגבורה, שם בבית הזה נולד כפרת יום הכיפורים. ולכן בני עדות אשכנז הולכים פעמיים בשנה באותו בגד. באותו בגד שאתה הולך בפסח, בגדי לבן שנקראים קיטל, באותו בגד אתה בא ביום הכיפורים. מה המכנה המשותף? יום הכיפורים נולד בחג הפסח. וכמו שהבאנו בשיעור שלפני חג הפסח, שכמו שיום הכיפורים מחפר,
באותו כמו שכותב אבני יששכר בשם רבי שלמה מקרלין, השם יקום דמו, שאדם שמגיע לברית ומגיע אליהו הנביא לברית, אז עצם זה שהוא נמצא בברית יש לו כפרת עוונות, אותו דבר שאליהו מגיע לבית של יהודי בליל הסדר, עצם שהותו של אליהו הנביא שם בבית מביאה כפרת עוונות. רבותיי, יוצא שכשאנחנו נקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת החרמות על עבודת הכהן גדול ביום הכיפורים ונשא השעיר את כל עוונותם אל ארץ גזירה, שנקרא לעבודה הזאת של שני השעירים, אתם תדעו שהעבודה של שתי השעירים נולד בבית של יצחק אבינו בליל הסדר, כאשר רבקה אומרת ליעקב אבינו, תביא לי בבקשה שני גדיי עיזים טובים, טובים לך וטובים לבניך, שעל אדם תזכה לכפרת יום הכיפורים, שנאמר ונשא השעיר את כל עוונותם אל ארץ גזירה. עד כאן הדברים שיש לנו לגבי העבודה של יום הכיפורים והקשר לחג הפסח שעבר עלינו לטובה בסייעתא דשמיא. אם ככה, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל בעזרת השם להיכנס לפרשת השבוע. נכנסנו בעזרת השם לימים שנקראים ימי חול המועד, שבין פסח לבין עצרת, כמו שאומר הרמב"ן בפרשת אמור, הימים שבין פסח לעצרת, אומר הרמב"ן, הם כימי חול המועד. היות ולשבועות אין חול המועד, כותב הרמב"ן שהימים שבין פסח לשבועות הם חול המועד אחד ארוך, שנמצח על פני 49 ימים, 7 שבתות תמימות, ואנחנו נמצאים בעזרת השם באמצע השבוע השני של ספירת העומר, בסייעתא דשמיא. הייתי רוצה לעמוד על הייחודיות של השבת הקרובה בעזרת השם, חוץ מזה שכולם עושים חלת מפתח כסגולה לפרנסה טובה, וכאש כנוהגים לעשות מפתח שסגולה לפרנסה, שבאמת הקדוש ברוך הוא יפתח לכולם, שיהיה לכולם פרנסה טובה וזיווגים טובים ובריאות איתנה וזרע של קיימה, וכל אחד ואחד במה שהוא צריך מפתח, הקדוש ברוך הוא יפתח לו את כל מה שהוא צריך. חז"ל הקדושים אומרים, מסכת תענית, שלושה מפתחות נמצאים בידיים של הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יפתח את המפתחות האלה, כל אחד ואחד מה שהוא צריך, וייתן לו בשפע של ברכה בעזרת השם. וזה באחד ההשפעות שיש מחג הפסח, שיורד שפע לעולם, כמו שאמר יצחק אבינו, אמר לעשיו, הלילה הזה אוצרות וטללים בו נפתחים. אז האוצרות של הקדוש ברוך הוא נפתחים בפסח, וההשפעות האלה ממשיכים בעזרת השם עד חג השבועות. אז זה העניין הזה של יצירת המפתח שפותח בעזרת השם את המזל לכולם, כל אחד ואחד במה שהוא צריך. אבל השבת הזאת מתייחדת בעוד דבר. השבת הזאת אנחנו מתחילים לומר פרקי אבות, ללמוד פרקי אבות. אצל בני עדות המזרח לומדים פרקי אבות במשך שש שבתות. שש שבתות יש לנו במשך מפסח ועד עצרת יש שבע שבתות. כמו שנאמר, שבע שבתות תמימות תהיינה, אבל הימים שלאחר חול המועד יש לנו שש שבתות. זה מה שיש לנו עד חג השבועות הבא עלינו לטובה. בכל שבת מימות הימים האלה לומדים פרק אחד בפרקי אבות. פרק אחד. הפרק האחרון לא שייך לפרקי אבות, זה ברייתא של קניין תורה, ובו נמצאים כל קנייני התורה שאדם צריך לרכוש כדי לקנות בתורה. יש שם 48 קניינים, וספרים קדושים עוסקים כל יום כנגד קניין אחד בקנייני תורה. אז כל יום לומדים קניין אחד מקנייני תורה, עד שמגיעים ליום ה-49, ואז חוזרים על כל קנייני התורה. הקניינים מופיעים בברייתא של קניין תורה, בסוף פרקי אבות, שם זה נמצא, והרבה מפרשים עוסקים בכוונות של הספירות, הספירה של גבורה שבגבורה, והקבורה של שעות, כל הספירות האלה, כיצד הן קשורות לעניינים של העמידות שהתורה נקנית בהן. טוב, הדברים כמובן קשורים לענף הקבלה, לא ניכנס לזה. בני עדות אשכנז אומרים פרקי אבות כל הקיץ עד ראש השנה, וחוזרים על זה ארבע פעמים. ארבע פעמים, יש ארבעה מחזורים של לימוד פרקי אבות. אמנם, אין לנו 24 שבתות, כי אם אתה צריכים ללמוד אותם, אין לנו 24 שבתות, כי אם אתה צריך ללמוד שישה פרקים ארבע פעמים, אתה צריך 24 שבתות. אין 24 שבתות עד ראש השנה. יש לנו בסך הכל 22 שבתות עד ראש השנה. 22 שבתות עד ראש השנה, מה שקורה, אתה מגיע לשתי השבתות האחרונות של השנה, לומדים פרקים ג' ד', ואחרי זה ה' ו', ומכך מכסים ארבע פעמים.
מה חשוב שלחסות ארבע פעמים? כי ידוע לכולם, הגמרא במסכת עירובין, בדף נ"ד, אומרת הגמרא, סדר משנה כיצד. איך משה רבינו היה מלמד, מה שהוא שמע מפי הקדוש ברוך הוא, איך הוא היה מלמד את בני ישראל. משה ירד, דבד ראשון, דימד את אהרון הכהן. אחר כך אהרון התיישב, נכנסו בניו אלעזר ואיתמר, לימד אותם. איפה התיישבו? תסתכלו שם בגמרא. מי התיישב ליד משה, מי התיישב ליד אהרון, תסתכלו שם בגמרא. אחר שהם התיישבו, פעם שנייה, משה רבינו מלמד את זה, נכנסו הזקנים, 70 זקנים, משה רבינו מלמד אותם פעם שלישית. לאחר שהזקנים התיישבו, עכשיו באים כל עם ישראל פעם רביעית. נמצא שביד משה רבינו ארבע, אחר כך אהרון הכהן, והגמרא עושה חשבון שכל אחד חזר על הדבר ארבע פעמים. למה? כי ארבע פעמים זה המושג שבן אדם קונה דבר. אתה רוצה לדעת, לזכור, המינימום לסחירה זה ארבע פעמים. כך כתוב. אומר המדרש, בשמות רבה, פרשה מהם, אומר המדרש, תדע לך שאם אתה רוצה ללמוד דבר כזה, תלמד את זה מהקדוש ברוך הוא. ואף הקדוש ברוך הוא כך עשה. שמה? שהקדוש ברוך הוא לפני שאומר דבר לבני ישראל, חוזר בינו לבין עצמו על הדבר ארבע פעמים. כך מופיע בשמות רבה, פרשה מהם. הקדוש ברוך הוא שעליו נאמר, כי אין שכחה לפני כיסא כבודך. הקדוש ברוך הוא לא שוכח שום דבר. הקדוש ברוך הוא שלא שוכח שום דבר, הוא חוזר על כל דבר ארבע פעמים. ארבע פעמים הוא חוזר על כל דבר. ומביאים על זה פסוק. אז ראה, ויספרה, הכינה, וגם חקרה. ורק אחר כך ויאמר לאדם. הקדוש ברוך הוא, שאין לו שכחה, אין מושג ששכחה. אבל לפני שהוא מריד, כמו שהזוהר אומר, הסתכל באורייתא וברא עלמא, הקדוש ברוך הוא חוזר על כל דבר ארבע פעמים. למה? לא בשביל שהוא צריך לזכור. הוא זוכר גם בלי שהוא, הוא אומר את המצווה. אלא כדי ללמד אותנו, אם הקדוש ברוך הוא תלמד בקל וחומר, אם הקדוש ברוך הוא שהוא לא עושה דבר, חוזר עליו ארבע פעמים, אתה לומד גמרא דף היומי, אתה רוצה לזכור? תחזור עליו לפחות ארבע פעמים. תלך לשיעור בבוקר, תלך בשיעור בצהריים, תלך אחר הצהריים, תלך בערב, ארבע פעמים. יש סיכוי שתזכור אם אתה לא יושן באמצע. אם אתה יושן, אז תלך גם בחצות, יש לך עוד שיעור. ותזכור את זה חמש פעמים, כדי שיהיה ארבע בפנים, בטוח. לכן זה המינימום ארבע פעמים. לכן בני עדות אשכנז חוזרים על זה ארבע פעמים, כדי להשאיר חותם. זה ארבע פעמים שלומדים אותם. רבותיי, עיקר הלימוד הוא כמובן בארבע הששת השבתות שבין פסח לעצרת, כדי להכין אותנו לקראת קבלת התורה. מה הקשר בין פרקי אבות לקבלת התורה? הדבר ראשון, בוא ללמד גמרא. הגמרא נמצאת במסכת בבא קמא, בדף למד עמוד ב'. אומרת הגמרא, היי ביי דה ביי למהווה חסידה. מה קורה לבן אדם שרוצה להיות חסיד? חסיד הכוונה לסולם הערכים של רבי פנחס בן יאיר. זה הכוונה לחסיד. מה זה החסיד של רבי פנחס בן יאיר? אומרת הגמרא במסכת עבודה זרה בדף חף עמוד ב', מביאה שם הגמרא רשימה שלמה של רבי פנחס בן יאיר שבנה לנו סולם ערכים. אומר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות מביאה לידי זריזות, וזריזות מביאה לידי נקיות, נקיות מביאה לידי פרישות, פרישות מביאה לידי טהרה, טהרה מביאה לידי קדושה, קדושה מביאה לידי ענווה, ענווה מביאה לידי יראת חטא, יראת חטא מביאה לידי חסידות, חסידות מביאה לידי רוח הקודש, רוח הקודש מביאה לידי תחיית המתים, וחסידות גדולה מכולם, שנאמר, אז דיברת בחזון לחסידיך, חסידות גדולה מכולם. היימן דבאי למהווה חסידה, אתה רוצה להיות חסיד? יש לך שלוש אפשרויות להיות חסיד. חסיד, הכוונה למעלת חסידות, מה שכותב המסילת ישרים בתחילת ספרו. יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. איך הוא פותח את שם השם? יסוד החסידות ושורש העבודה. זה ההתחלה שלנו שכותב לנו רבי הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו בספרו מסילת ישרים. יסוד החסידות שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו. אומרת הגמרא, היי מאן דבאי למהווה חסידה, אתה רוצה להיות חסיד? אחד אמר, לקיים מילי דנזיקין. אחד אמר, לקיים מילי דאבות. ואחד אמר, מילי דברכות. אחד אומר, תתחזק בעניין הברכות. מה יש לברכות? הברכות כידוע לכולם,
מחזקים את האדם ביראת שמיים, כמו שנאמר בגמרא במסכת מסכת מנחות, אומרת הגמרא, אמר משה, ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך, כי אם לירא, שואלת הגמרא, כי אם לירא, אשתה יראת שמיים מילתא זוטרתא היא, שואלת הגמרא, אומרת הגמרא, אם כלפי מוישה מילתא זוטרתא, אצל משה רבינו זה בקטנה, שואלת הגמרא, אבל לא כולם זה מוישה רבינו, מה יעשה האדם הפשוט? היי מן דבאי למהווה חסידה, אחד רוצה להיות חסיד, אומרת הגמרא, ירא שמיים, אתה רוצה יראת שמיים, מה תעשה? ואתה ישראל, מה השם אלוקיך שואל ממך? אל תקרי מה, אלא מאה, לקיים מאה ברכות בכל יום. מאה ברכות בכל יום, יש הרבה אנשים שאומרים מאה ברכות בכל יום. אבל צריך לדעת שמאה ברכות בכל יום, הן ברכות שצריכות כוונה, לא תם ברכות. ברכות שאתה מברך אותן, כמו שאומר ספר קו הישר, לחלק את הברכות לשלושה חלקים. ברוך אתה השם, תחנה אחת, אלוקינו מלך העולם, תחנה שתיים, שהכל נהיה מדברו, תחנה שלוש. לא לומר את הברכה ברצף. חוץ מזה, כל אחד בעצמו יודע האם הוא זוכר אם באמת אמר את הברכות או לא. כל אחד בעצמו יודע. נשאל בן אדם אחרי תפילת שחרית, תגיד, אמרת זוקף כפופים? כנראה שכן, אם התחלתי. אני זוכר שגמרתי, אגומל חסים טובים לעמו ישראל, אז כנראה שזה בפנים. אם הוא לא דפוק לו אגב, הוא מכוון בזוקף כפופים, שאגב יהיה בסדר, הוא לא זוכר בדיוק אם הוא ברך את זה או לא. הוא אמר את ההתחלה, אמר את הסוף, כנראה שזה בפנים, למה לא? ברכות שאתה רוצה לומר, כמו שאומר הזוהר, ברכה דקייאות, ברכה כמו שצריך, שתזכור אם אמרת או לא. איך מסופר על החתם סופר, לפעמים היה אוכל פת שחרית, לפעמים לא היה אוכל פת שחרית. היו מכינים לו, אבל היה מסתגר אחרי התפילה ולומד, עוד פעם היה לומד עד 10 בבוקר, פעם היה לומד עד 9:30, פעם עד 11, כל פעם משהו אחר. לפעמים לא היה אוכל בכלל, היה שקוע ושכח לאכול, גם זה קרה. מסופר שפעם הגבאי שלו, הגבאי שלו הכין את האוכל, או שהמשפחה הכינה את האוכל ושמו את זה מחוץ לדלת. והגבאי חיכה, שחתם סופר, יפתח את הדלת, 9 לא פתח, 10 לא פתח, 11 לא פתח, 12 לא פתח, 12:30 לא פתח, אמר זהו, 12:30 יפתח את הדלת. הגבאי נטל את הידיים, אכל את הלחם, אכל את הביצה, אכל את הסלט, גמר את הכל, בירך ברכת המזון, והתיישב ללמוד, אני יודע, חוק לישראל. פתאום החתם סופר פותח את הדלת, אומר לגבאי, מוישה, אפשר להכניס את הארוחה. הגבאי חטף שבת של החיים שלו. בדיוק היום, שהוא לא פתח, הוא אכל לו את הארוחה, מה יהיה עכשיו? אז הוא ברוב בהלה, שינה מהאמת, ואמר לו, רבי, כבר אכלת. מה הוא יגיד לו? אני אכלתי. אז אמר, אתה אכלת. החתם סופר חייך, אמר, כן זן, אומר, יכול להיות שאכלתי. אבל דבר אחד בטוח, לא ברכתי. כי אם הייתי לאכול, אני לא יודע אם אכלתי או לא. לברך אני בטוח שלא ברכתי. אצלנו, אתה אכלת? בטח. יש לך בעיה? אתה תזכור כל פרט. כל פרט תזכור. תגיד, אכלת שקשוקה? שקשוקה. אתה יש לך ספק? שקשוקה. בזוקף כפופים אתה לא יודע. שקשוקה אתה יודע אורגינל אם אכלת או לא, נכון? מה אתה לא יודע? זוקף כפופים אתה לא יודע. שקשוקה אתה בטוח יודע. אם זה היה פרגית או היה שניצל. אתה יודע מה זה היה, לא? איפה אתה לא יודע? החתם סופר אומר, יכול להיות שלא אכלתי או כן אכלתי, אני לא זוכר. לברך לא בירכתי, למה? כי הברכה זה העיקר. מה, האוכל זה העיקר? יכול להיות שאכלתי, לא בשבילי אותו דבר, בפנים ובחוץ אותו דבר. העיקר את הברכה. כשאני אומר ברכה, אני יודע שאמרתי ברכה. אזן את הכל לא היה. איך אנחנו שרים בשבת? סועדים בו לברך שלוש פעמים. כל הסעודות שאנחנו עושים בשבת, כדי שיהיה חטים זה לברך ברכות, אבל אם אתה לא יודע מה אתה אומר בברכות, אז מה סועדים בו? כל המטרה של הסעודה כדי לברך ברכות. אומרת הגמרא, אתה רוצה להיות חסיד, להתחזק במילי דה ברכות. אחד אמר, להתחזק במילי דה מה? במילי דה נזיקין. שחס וחלילה לא תעבור את העולם הזה עם פגיעה במאן דהוא, שלא תפגע בשום אדם, להתחזק במילי דה נזיקין. מעבודות הקשות שיש לאדם בעולם הזה, לעבור את העולם הזה בלי לפגוע בסבור. מעטים האנשים שעברו את העולם. הגאון רב שלמה זלמן אוירבך, בהלוויה של רעייתו עליה שלום, עמד ליד המיטה שלה ואמר, אני לא אבקש ממך סליחה. כמו שנהוג, כשאדם אומר ליד המיטה של רעייתו, אומר, אם פגעתי בך, אני מבקש סליחה. ויש הרבה אנשים שצריכים להגיד הרבה פעמים, אם פגעתי בך, צריך לבקש סליחה. ולכן רבי שלמה זלמן אוירבך אמר, אני לא מבקש. הוא אומר, את יודעת למה? בגלל שהפעם לא פגעתי בך.
מי יכול לגמור את העולם הזה ולהגיד לאשתו מעולם לא פגעתי בך? יש אנשים שיכולים להגיד שבשינה הם לא פגעו. יש אנשים, גם אלה לא כולם, חלק. בכל אופן, זה מה שאמר, הוא אמר, כל ה-70 שנות נישואים שלהם לא פגעתי בה, כי כל מה שעשיתי, עשיתי רק על פי שולחן אורך. שולחן אורך לא פוגע באף אחד. אומרת הגמרא, רבי פנחס בן יאיר, בונה סולם ערכים של תורה מביאה לידי זהירות, זהירות וזריזות. רבי פנחס בן יאיר עבר את נהר גינאי פעם ועוד פעם ועוד פעם, שלוש פעמים, הוא ציווה עליו להיבקע. למה? אומרת הגמרא, הוא הלך לפדיון שבויים, והיה צריך להתארץ כדי להביא את הכסף לשובים. אז הוא אמר לנהר גינאי, חלוק למימיך, אם לא אני אצווה עליך שלא יעברו בך מים בעולם. נפקע, אחרי זה עוד פעם, בשביל אדם שסחף חיטים, אחרי זה לישמעאלי שהיה נהג. אותו סיפור מופיע בירושלמי. אומר הירושלמי, שהוא עבר לגדה השנייה של הנהר, לא בשביל פינג'ו שבועים, הוא הלך למסור שיעור, ובצד השני של הנהר עמדו התלמידים שלו. פתאום הוא אומר לנהר, חלוק למימיך, אני צריך ללכת למסור שיעור, ונחלק הים. נחלק הים, הנהר ועבר לצד השני. שאלו אותו התלמידים שלו, רבי, גם אנחנו יכולים לעשות את זה? גם אנחנו, אמר כן. מי שיודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם, יכול לעבור את הנהר. מי שיודע בעצמו שלא פגע באדם מעולם, יכול לעבור את הנהר. את זה הראה לי פעם ראשונה, מורן של כל ישראל, רבן של כל ישראל, רבי ירון לב שטיימן, זכר צדיק לברכה. אומר, אתה רואה? זה עבודה. לעזוב את העולם הזה, און שפן המנש, בלי לגעת בבן אדם, זה עבודה. לחלוק את נהר גינאי, לא לפגוע בבן אדם. אחד אמר, לקי אמילי דנזיקים, ואחד אמר, לקי אמילי דאובס, לקיים את המשנה באבות, את המשניות באבות. מה זה עושה? אומרים המפרשים חלוקה. ברכות זה בן אדם למקום. נזיקים זה בן אדם לחברו. אבות זה בן אדם לעצמו. להיות בן אדם יותר טוב. האדם שיהיה יותר טוב. למה האדם צריך יותר טוב? כי האדם שהוא טוב זה קניין תורה הכי גדול שישנו בעולם. כותב רבנו יונה בפרקי אבות, אומר רבנו יונה, דרך ארץ קדמה לתורה, כותב רבנו יונה, אם אין תורה אין דרך ארץ. אם אין דרך ארץ, אין תורה, כותב רבנו יונה על המשנה, שצריך תחילה לתקן את עצמו במידות טובות, ובזה תשכון התורה עליו, שאינה שוכנת לעולם בגוף שאינו בעל מידות טובות. שמעתם רבנו יונה ורבותינו הראשונים כמלאכים. אומר רבנו יונה, התורה לא תהיה אצל בן אדם שאין לו מידות טובות. אדם שאין לו מידות טובות, התורה לא תשכון בו, לא יכולה לשכון בו. כמו שאומרת הגמרא, ארבעה אנשים אין להם חלק לעולם הבא. תחילת פרק חלק. שלושה מלאכים וארבעה אדיוטות. מי מנוי שם ארבעה אדיוטות? מי נמצא שם? נמצא בלעם, דואג, אחיתופל וגיחזי. ככה מונה הגמרא. תחילת פרק חלק. אומרת הגמרא, חגיג עדת תדבב עמוד ב', איך יכול להיות שדואג ואחיתופל אין להם חלק לעולם הבא? דואג ואחיתופל שאלו 300 שאלות במגדל הפורח באוויר. 300 שאלות במגדל הפורח באוויר, סוגיה, או אות למד שעל הראש שלה נראה כמו מגדל, או בלחותומה, מגדל פורח באוויר, מסכת אוהלות. סוגיות עמוקות שבשז, שאלו 300 שאלות במגדל הפורח באוויר. עליהם נאמר, אין חלק לעולם הבא? אמר את הגמרא, שיננה, תדע לך, תינה הייתה בליבם, ריקבון יש להם בתוך הלב, לב רקוב היה להם, רשעים היו. רשעים היו, אז מה עושה? אז התורה מוציאה החוצה את הרשע, התורה מוציאה החוצה את הרוע. לכן אם אדם רוצה לצפות מידות טובות, מה הוא צריך לעשות? לעסוק במה? ללמוד את פרקי אבות, ללמוד את המשניות של פרקי אבות, ללמוד מה זה עין טובה ורוח נמוכה ונפש שפלה מתלמידיו של אברהם אבינו. צאו ראו איזה דרך טובה שיבור לו אדם, עין טובה, לב טוב, אלה הדברים שצריכים ללמוד. ככל שהלב שלך טוב יותר, כמו שאתה נותן יותר לשני, אתה יש לך כלי קיבול יותר גדול לתורה. המידות הטובות לקי אמילי דאבות, לומדים פרקי אבות. למה? אבות, מידות טובות, זה כלי קיבול הכי גדול שיש לתורה. הולכים לקבלת התורה, חוץ מהברית הזה קניין תורה, ששם מלמדים אותנו 48 קנייני תורה, אתה לומד מה? אתה לומד עד כמה בניין של קניין תורה, עד כמה המידות הטובות מהוות את הבסיס לתורה הקדושה. אם ככה, בעזרת השם, בסייעתא דשמיא, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה לחבר את חג הפסח, פרשת השבוע,
ופרקי אבות בחטיבה אחת, בנקודה אחת, כמה שידנו משגת. בסוף הפרשה, הפסוק האחרון בפרשת השבוע, אומרת התורה, נקרא את הפסוק הזה, ובעזרת השם נמשיך בו בלי נדר אולי גם בשבוע הבא. ושמרתם את משמרתי לבלתי עצות מחוקות התאבות אשר נעשו לפניכם, ולא תתאמו בהם, אני השם אלוקיכם. מה זה ושמרתם את משמרתי? אז בגמרא במסכת מועד קטן, לומדים חז"ל מזה, שבשעה שאדם קובר מישהו באדמה, צריך לציין את המקום שהוא קבר אותו. כך אומרת הגמרא במסכת מועד קטן, אמר רבי שמעון בן פזי, רמז לציון קברות מן התורה מניין, רבשי אמר, ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי. למה? כיוון שבאותו רגע שאף אחד לא יודע מי קבור שמה, עוברים שמה עם תרומות, והתרומות נטמעות, ונאמר בתרומה, ואני נתתי לך את משמרת תרומותיי. אז מלא צריך מה? צריך להישמר שהתרומה לא תתאמה. לכן מציינים את המקום ששם קבורים אנשים. בגמרא, ידוע לכולם מה שהמדרש רבא מביא בבראשית רבה פרשה ע"ט, שרבי שמעון בר יוחאי, שהיה בטבריה ונרפא בחמי טבריה, הוא היה בחמי טבריה כדי להירפא מהפצעים שהוא שכב בתוך האדמה במשך כל השנים, אז הפצעים שלו היו לו פצעים בתוך כל הגוף שלו, עד שראה אותו רבי פנחס בן יאיר, מה אמר לו? אוי לי שראיתיך בכך, אמר אוי, אשריך שראיתני בכך. ומה? הפצעים האלה צריכים להתרפא. איפה ריפו אותם? בטבריה. בחמי טבריה, שם ריפו אותם. אחרי שהוא התרפא, הוא אמר לטבריאנים, אמר, מה אני יכול לשלם לכם? תן לי משהו שאני יכול לעזור להם. אמר להם, בבקשה, תציין לנו איפה יש מערות קבורה, איפה יש קברים. ועל ידי זה אנחנו לא נלך ולא נטמע. אז לכן, כל הזמן אנחנו עושים סיבובים, אז הוא הלך וסימן את כל הקברים בטבריה. ככה יש אחד השירים. כנומני השיר שחיבר רבי חיים פלאג'י, כתוב, תיהר את העיר טבריה, אדוננו בר יוחאי. הסיפור הידוע שם, שהיה קוטי אחד, היה גוי אחד, שרצה ללעוג לרבי שמעון בר יוחאי, ואחרי שהוא סימן את הכל, הוא הביא מת, וקבר אותו, ושם עליו מצבה, ואמר לו, אתה אמרת, אז הנה, פה יש אחד שלא ציינת אותו, יש פה מת. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, איפה שאני ציינתי אין, יש. אם אין, לא ציינתי, אז אין שמה. אז הוא אומר לו, היית ולא ציינת. הלך איתו, אמר, בוא תראה לי. הלכו ביחד, הקוטי ביחד עם רבי שמעון בר יוחאי, אומר לו הגוי, הנה כאן, אתה רואה כאן? כאן יש מת שלא סימנת. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, כשאני סימנתי הוא לא היה פה, הוא חדש פה. חדש, אדמה חדשה, שמו קבר. הוא אומר, אתה רוצה לראות? אני אתן לך סימן שזה ככה. אמר לו, כן. זה שבפנים יצא החוצה וזה שלידי ייכנס במקומו. עשה טריידין הראשון בבריאה, החלף ישן בחדש, עשה רבי שמעון בר יוחאי, הכניס את הקוטי הזה בתוך האדמה, וזה שהיה בפנים הוציא אותו החוצה, לא כתוב מי זה היה. ללמד אותנו שרבי שמעון בר יוחאי, שרצה לשלם לעיר טבריה, ציין את כל המקומות שקבורים אנשים. אומרים חז"ל, ושמרתם את משמרתי, כדי לציין את הקבורה, שלא חס וחלילה יטעמו התרומות. נפלא ביותר. בגמרא, במסכת יבמות, דף כ עמוד א', כ"א עמוד א', דנה הגמרא לגבי סוגיה שנקראת בשם שניות לעריות. שניות לעריות, דהיינו, יש עריות שהתורה אסרה אותן. יש עריות שחכמים אסרו אותן. אלה נקראים שניות לעריות. מה למשל? על פי תורה מותר לאדם להתחתן עם סבתו. סבתו, אם אתה רוצה להתחתן עם הסבתא שלך, אתה יכול. מותר. אתה יודעת אם אתה רוצה, אבל אם אתה רוצה, אתה יכול להתחתן עם הסבתא שלך מדין תורה. באו חכמים ואסרו את זה. חכמים אסרו את זה, את אם אמו אסרה תורה. כך אומר חז"ל. אותו דבר, מותר לאדם, על פי דין תורה, להתחתן עם נינתו. הנינה שלו, שהוא הסבא שלה, הסבא רבא שלה, מותר. באו חכמים ואסרו את זה. זה נקרא שניות לעריות. זה מה שנקרא. טוב, עד כאן הדברים. שואלים חז"ל, מאיפה לקחו חז"ל את הכוח לעשות שניות לעריות? אומרת הגמרא, מביאה הגמרא, אחד אומר, פשוט מאוד, פרשת שבוע הבא, קדושים תהיו, קדש עצמך במותר לך. לא כל מה שמותר לעשות עושים. זה נראה בעזרת השם שבוע בפרשת קדושים, אומר לנו הרמב"ן שם, רש"י, קדש עצמך ומותר לך, חלק אחד. ממשיכה הגמרא ואומרת, רבי יהודה אומר מאחה, ויותר שהיה קהלת חכם, עוד לימד דעת את העם,
ואיזן וחיקר תיקן משלים הרבה. ואמר אולה, אמר רבי לזר, קודם שבא שלמה, הייתה תורה דומה לכפיפה שאין לה אוזניים. הכוונה, לסל בלי ידיות. כך זה הדומה. כיוון שבא שלמה, עשה לה אוזניים, עשה לה ידיות. ולכן מה? בא שלמה ואסר את השניות להריות. אז הוא עשה סל שיהיה אפשר לצאת אותו. זה מה ששלמה המלך עשה. אלה הדברים שמופיע. רבו שעיה אמר, לומדים את זה מפסוק במשלי, פראהו אל תעבור בו, פראהו מלשון לגדל אותו, כמו שנאמר, גדל פרא שיער ראשו, פראהו, תגדל אותו כדי שיהיה אל תעבור בו, תעשה גדר נוספת כדי שלא לעבור את גופם של הריות, לכן שניות להריות מותר על פי דין תורה, באו חכמים והגדילו את העוון, עשו גם שניות להריות כדי שלא תגיע לגופו של עבירה. רב אשי אמר, משל מה, איזה משל? משל למה הדבר דומה? לאדם שמשמר פרדס, משמרו מבחוץ, כולו משתמר, משמרו מבפנים, שלפניו משתמר, שלאחריו אינו משתמר. תעשה גדר נוספת כדי להגן. אתה רוצה להגן על הפרדס, שלא ייכנסו חיות רעות, שלא ייכנסו אנשים וירסו את הפרדס, תעשה גדר, זה מה שנקרא כאן. אומרת הגמרא, אילו שניות בעריות, אם חכמים לא היו עשרים שניות העריות, פגע בהרבה גופה, היית מגיע לחטא בעצמו, לכן עשו גדר נוספת. רב כהנא אמר מאחר, ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי, דהיינו, תעשו גדרים וסייגים נוספים, כדי שלא תגיעו לעבירה עצמה. זה מה שהתורה כותבת פרשת השבוע, ושמרתם את משמרתי, עשו משמרת למשמרתי, דהיינו, עשו סייגים וגדרות נוספים. עד כאן דברי רבותינו. מה זה קשור לפרשת השבוע שלנו? זה סיומה של הפרשה, פרקי אבות שנקרא בעזרת השם השבת, המשנה הראשונה. משה קיבל תורה מסיני ומסרה ליהושע, ויהושע לזקנים, וזקנים לנביאים, ונביאים מסרוה לאנשי כנסת הגדולה. הם אמרו שלושה דברים. מה אמרו? הבו מתונים בדין, והעמידו תלמידים הרבה, ועשו סייג לתורה. אומרים שם המפרשים על המשנה הראשונה, מה זה עשו סייג לתורה? אומרים חז"ל, מביאים שם רש"י, מביא רבנו יונה, מביאים כולם על המשנה הזאת, מה זה עשו סייג לתורה? כותב הרמב״ם, ירחיקו את האדם מן העבירה, כמו שאמר יתברך, ושמרתם משמרתי, ונאמר בפירושו, עשו משמרת למשמרתי. פירוש הדבר, שהפסוק הזה, זה הראיה, פרשת השבוע, המשנה הראשונה במסכת אבות, זאת המשנה, לעשות משמרת למשמרתי, זה המשנה, לעשות סייג לתורה. מה זה סייג? גדר נוספת. רבותיי, כל הש"ס, החל ממסכת ברכות ועד מסכת נידה, בכל הש"ס נמצאים כללים שחז"ל עשו כדי להרחיק את האדם מן העבירה. המשנה הראשונה במסכת ברכות. כתוב בתורה בשוכבך ובקומך. מה זה בשוכבך? אחד אמר מתי? מה זה בשוכבך? כל זמן שבני אדם שוכבים. אז מתי זה? מתי בני אדם שוכבים? עד כל הלילה. מתי נגמר הלילה? עד עלות השחר. זה לא בדור שלנו. בדור שלנו אתה יכול למצוא בני אדם שוכבים עד מנחה. אני מדבר על מה שהיה פעם. פעם אנשים הלכו לישון בחושך וקמו בתחילת האור. אז בעלות השחר כבר כולם הלכו. אז לכן מה שבני אדם שוכבים זה עלות השחר. יפה מאוד. אבל באו חכמים ואמרו לו, אתה יודע עד מתי? עד עלות השחר. למה עד עלות השחר? עד חצות הלילה. למה עד חצות הלילה? למה? הגזרה של חכמים עד חצות לילה. למה עד חצות לילה? אומרת הגמרא במסכת ברכות בדף ד', למה? שלא יהיה אדם, אומרת הגמרא, בא מן העבודה והוא עייף, אוכל קימה, שותה קימה, ויושן קימה. ומה התוצאה? ועל ידי כך הוא מבטל את מצוות קריאת שמע, הולך לישון קצת, ומתעורר בבוקר, מצא שביטל את המצווה של קריאת שמע. וכל העובר על דברי חכמים, אומרת הגמרא, מסכת ברכות, מה? מה קרה איתו? חייב מיתה, כך אומרת הגמרא. כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. בא רבי יונתן אייבשיט, זכותו תגן עלינו, ומספר סיפור שפעם פגש אותו שר, או הגמון פגש אותו, ושאל אותו שאלה, מה קורה לבן אדם שביטל קריאת שמע בלי הנושא הזה של לעבור על דברי חכמים? בלי לעבור על דברי חכמים. מה הוא עשה? יש לך וקומך, חז"ל נתנו סיוון, קומך מה?
תחילת זמן, שלוש שעות, יש זמן, עד מתי זה? ממתי זה? עד מתי זה? זה הגמרא, תחילת מסכת ברכות. מה קורה לבן אדם שעבר על המצווה עצמה? לא קרא קריאת שמע, השם ירחם. עבר אליו יום אחד בלי קריאת שמע. חייב ביתה? חייב ביתה? ביטל מצוות עשה של קריאת שמע של ובקומך. חייב מיתה? ביטול מצוות קריאת שמע, השם ירחם. אמירה חמורה מאוד. זה מה שנקרא מעוות לא יוכל לתקון, אתה לא יכול לתקן את זה. אין לקרוא קריאת שמע פעמיים. אין, עבר הזמן שלו, עבר זמנו, בטל קורבנו. 18 לא התפללת, אתה יכול מתי? מתי? אתה יכול פעמיים, אם ביטלת אותו. אבל קריאת שמע, עבר זמנו, בטל קורבנו, אתה לא יכול לקיים את זה. אז מה אתה עושה? זהו, חייב מיתה? התשובה היא לא. שאל אותו אותו שר, אז איך יכול להיות דבר כזה? שאדם עבר על מה שהקדוש ברוך הוא כתר בשוך בך, הוא לא חייב מיתה. אבל אדם שעבר על מה? על דברי חכמים חייב מיתה, יוצא שדברי חכמים יותר חמור ממה? מגופה של עבירה? איך יכול להיות דבר כזה? כך שאל שר אחד את רבי יונתן אבישית. אמר לו רבי יונתן אבישית תשובה יפה מאוד. אמר לו, אתה שר, איפה אתה גר? אתה גר בווילה גדולה, נכון? את הווילה שלך מקיפה, מקיף חומה. על החומה יש שומר, זקיף ששומר, יפה מאוד, יש שומר אחד, נמצא שם בתוך מגדל למעלה. חוץ מזה, יש אחד בכניסה לבניין, עוד אחד, שעומדים אכן עם אקדח כל הזמן. מה קורה, שואל אותו, אתה שר הפנים, הזמנת את ראש העיר זה וזה לפגישה. נכנס אליך ראש העיר ללשכה, והלשכה מפוארת יש לך ברוך השם, יפה, עם שמירה מסביב, הכל יפה. נכנס פנימה וראש העיר אומר, שלום כבוד השר, אני רוצה את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, את זה, אומרים לך עשרה דברים. ואתה אומר לו, לא, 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 לא. יפה מאוד. אומר לך ראש העיר, אדוני השר, אני מודה לך מאוד, אבל תדע, אני לא הולך מפה, עד מתי שאתה אומר, כן, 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 כן. שמעת? אני פה. אומר לו השר, אם אתה לא יוצא בעוד דקה, אתה לא פה. אתה אומר, אני לא יוצא, אני פה עד מתי שאתה עונה. מה עושה? הוא לא יוצא. מה עושה השר? מוציא אקדח, יורה בו. הורג אותו על המקום. מדובר בגויים כמובן, גויים אני מדבר. ירה בו. שואל אותו רבי יונתן אבישית, המלך יעבור את זה בשלום או שתוקם ועדת חקירה? זה יעבור בשלום? ישאלו אותו, תגיד למה הרגת אותו? אומר, אמרתי לו שלום מאשר. הוא אמר, אני לא יוצא, הרגתי אותו. מה? הרגת אותו? בבקשה עכשיו לכלא, מאסר עולם. אתה הרגת אותו? למה הרגת אותו? כי הוא לא יצא. אומר, בשביל מה יש לך השומרים? תן זמזם, ייכנס על השומרים, יתפוס אותו, יוציא אותו. מה אתה הורג אותו? על מה ולמה? למה ירית בו? מה הוא יגיד? אמרת לו שיצא, הוא לא יצא. נו, אז מה קרה? לכן הורגים אותו? על מה אתה הורג אותו? זאת השאלה. אומר לו רבי יונתן אבישית, עכשיו נלך לכיוון השני. מה קורה? מישהו נמצא בחומה, נמצא מסביב לחומה, הוא נמצא מסביב לחומה, ואחד קפץ מבעד לגדר, קפץ לגדר, והזקיף רואה שהוא קפץ, מה עושה? לא הורג בו, הורג אותו, והבן אדם מת. מישהו יתבע אותו? מישהו יתבע אותו? מי? אף אחד לא יתבע אותו, למה? זה העבודה שלו. מה העבודה שלו? להשגיח שמה? שלא ייכנס אף אחד, אם מישהו נכנס, מה עושים איתו? הורגים אותו על המקום, יוצא שמה? יוצא שמה? שאדם שעושה פעולה של הריגה, כשמדובר בהריגה של מה? שאדם הורג את האדם שנמצא איתו בחדר, הוא חייב עונש. אבל אם הזקיף בחוץ הרג, הוא לא חייב איתה למה? עבודה שלו להשגיח. אמר לו רבי יונתן אבישית, החכמים הם הזקיפים ששומרים על התורה שלא ייכנסו פנימה. אז כשאחד פורץ גדר, אומר את התורה, הוא פורץ גדר, מה כתוב עליו? ישכנו נחש. אדם שפורץ את הגדר, מה התפקיד של חכמים? לגדור פרצות עמו ישראל. אז אחד שפורץ את הגדר, אומר את הגמרא, כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה. אבל השר עצמו, כביכול, הקדוש ברוך הוא, אחד שעבר על ציוויו של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא לא רואה אותו על המקום. הוא לא מעניש לו למקום, יש דרים של עונש, לא יורים על המקום. אבל חכמים שהם כביכול הזקיף שנמצא בכניסה, שהוא אמור להשגיח שאף אחד לא יפרוץ את הגדר, שם נתבעים על הדבר הזה. אחד שעושה את הפעולה הזאת, על זה הוא נתבע. אז התביעה הזאת שיש לנו, זאת התביעה שעליה מדברים חז"ל שהוא חייב מיתה. רבותיי, עשרות מקומות בש"ס, בתורה, שחז"ל הקדושים מביאים גדרים וסייגים שאדם נדרש לעשות כדי לא להגיע לגופו של עבירה.
סייגים רבים. בוא ניקח תוספת שבת, תוספת שבת. אנחנו לפני כניסת שבת. השבת נכנסת בשעה 7, משהו כזה, 7 בדקה, משהו ככה. יפה מאוד. אנחנו מקבלים שבת ב7, מתי השקיעה? 7:22 זה השקיעה. 7:23 זה השקיעה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא לא מקבל שבת ב7. מתי הקדוש ברוך הוא מקבל שבת? ב7:22 הוא מקבל שבת. אומר המדרש בראשית רבה, הקדוש ברוך הוא שיודע איתה ואיתותיו של השעון, ויודע בדיוק מתי שבת, הוא לא מקבל שבת קודם, הוא מקבל שבת על הדקה. זה השבת שלו. 7:22. אז למה אנחנו מוסיפים? למה אנחנו מוסיפים לקבל את השבת 20 דקות קודם, חצי שעה קודם, שעה קודם? למה? כי אם אנחנו נקבל את השבת בדקה, אתה יודע מה יקרה? כולנו נחלל שבת. למה? כי היצרה עובד שעות נוספות. כשאתה מתחיל להתעסק עם השעון שבת, ולהעביר מגנרטור, לשים אותו, קופץ החשמל, קופץ המקרר, המזגן פתאום מקצר, זה מקצר, ופתאום אין מים, והמקלחת, ושכחת את הפלטה, כל הבלגן מתחיל אז. ולכן מה? אם אתה לא רוצה לחלל שבת, מה צריך לעשות? להרחיב את הגדר של השבת. מה זה? להקדים את השבת, תקבל אותה חצי שעה קודם, תקבל אותה 40 דקות קודם, לפני שבת, כדי להדיר את הטווח. מה תפסיד מזה? רק לא תגיע לגופו של דבר, לא תגיע לגופו של עבירה. אומרים חז"ל, ועשו סייג לתורה. באים חכמים, והתורה מצווה אותנו לעשות סייג. איפה זה כתוב? ושמרתם את משמרתי, אומרים חז"ל, תעשה סייגים לתורה. רוצים סייגים? רבותיי, עברנו פסח בסייעתא דשמיא. אני רוצה לומר לכם, פסח זה החג שיש בו הכי הרבה סייגים, הכי הרבה סייגים. אני לא אכנס עכשיו לכל המנהגים. אני רק רוצה לומר מנהג אחד. תדעו לכם שישנם בני עדות אשכנז שלא אוכלים פלפל כל הפסח. למה? אתם יודעים למה? אי אפשר לקלף את זה. אי אפשר לקלף, לא נוגעים בפלפל. יש אנשים שלא נוגעים בעגבנייה. לא נוגעים בעגבנייה כל הפסח, לא נוגעים. יש אנשים שלא מכניסים הביתה תרנגולות בפסח. אין עופות בפסח, למה? כי התרנגולות אוכלות זרעים, אוכלות זרעונים, חמץ, לא מכניסים הביתה. מנהגים של אנשים נפלאים ביותר. אתם יודעים שיש אנשים שלא אוכלים מאכלי חלב בפסח? לא אוכלים מאכלי חלב, רק מה? רק מה שהם עושים לבד. מביאים להם הביתה קדים של חלב, הם מפסטרים את החלב, הקדים הם קדים חדשים, הם מביאים את החלב, הם עושים, מבשלים אותו, עושים ממנו גבינה, לא קונים שום דבר, לא מתנובה, ולא משום אחר, לא בהשגחת הבדד שנעשה בערב פסח, תשפ"ד. לא מכניסים הביתה חלב, רק מה שהם עושים לבד. אתם יודעים מזה? יש אנשים שלא קונים שום דבר לא. שום מוצר לא, רק מה שהם עושים לבד. שום מוצר לא, רק מה שהם עושים לבד בבית. מצות, זהירות כפולה ומכופלת המקום עלינו. יש אנשים, הפחד שלהם היא שרויה. שרויה. יש לי חברים שנוהגים בזהירות מופלגת בשרויה. גם אצלנו בבית נוהגים בשרויה. אבל לא, הזהירות מה שהם עושים. הם מחליפים בליל הסדר 6 מפות. 6 מפות על השולחן בליל הסדר. למה? מחשש שטיפת מים תיגע במצה. שמעתם? חוזרים לבית הכנסת, שאלים מצות על השולחן, שמים את המצות על ג'ק. עומד בגובה, ככה, יש דבר כזה, מתקן כזה, עומד בגובה. למה? שלא חד וחלל על השולחן, פתאום ישפך למישהו. הקוס, אתה עושה קידוש, נכון? איזה בלי חבלה, עובר ילד, שופך עליך, ייגע במצות, חמץ! שמים את זה על הגובה, גם אם נשפך המים, הוא עובר מלמטה. יש לך נחלים מלמטה. יפה מאוד. גומרים קדש, עושים קידוש, אחרי זה אורחץ, גמרת קרפס, אין מצה על השולחן, פירור לו, פירור. המצות עטופות בניילון, עטופות בתוך כזה מנתה, בתוכו, למעלה, בגובה, אף אחד שלא יגיע לזה. יפה מאוד. רבותיי, גמרת קדש אורחץ, גמרו לשתות את הכוס השני, הולכים עכשיו למה? להמויצי ולמצו. ואחרי זה מה? אחרי זה מורור ואחר כך קוירך. מורידים את המפה של היין, את המפה שהייתה עד עכשיו, מסלקים את כל הכוסות מהשולחן, מכל מין וצבע שהוא. לא מים ולא סודה, ולא כוס יין ולא שום דבר. הכל מקפלים, עכשיו מפה נקייה, מביאים את המצות. כל אחד מקבל מצה, והמצה שהבא לו הסעודה עורך, נותן לכל אחד מצה, בתוך ניילון.
מחולק, יש כאלה ששוקלים את זה קודם, את הכזיצים, שוקלים קודם, כל אחד מקבל שקית ניילון עם ידיות חדשה, ואוכלים בתוך הניילון. אוכלים בתוך הניילון כדי שלא ייפלו פירורים חס וחלילה על הרצפה. אם ייפול על הרצפה, יכול להיות שנפל שם טיפת מים, נזרים גם מזה חס וחלילה, בתוך ניילון אוכלים אותו. יפה מאוד. גמרו לאכול כזית מצה וכזית המויצי, אחרי מצה, המויצי ואחרי זה מצו, אחרי זה מה? קוירך. יפה מאוד. עושים קוירך, שוב פעם, כוחים אותו ביחד, גמרת את המצה, כולם אוכלים מצה, אין יותר מצה עד אפיקומן. אין מצה עד אפיקומן, גם אם בא לך לאכול מצה, אין מצה על השולחן. אין מצה. אתה לוקח את הניילון, הולך למרפסת. בשולחן גמרת עם מצה, אין יותר מצות. כולם קולים, כולם צבעים, אכלו מצות, מי שעוד רוצה לאכול מצה, נמתין עד שכולם יגמרו לאכול את המצה, גומרים לאכול, מפנים את המפה, מביאים מפה חדשה לשולחן עורך. דגים, מרק, בשר, לפתן, גמרנו. גמרו לאכול, שרים זמירות, אומרים פירושים, 12 ו-20 בלילה, מקפלים. מקפלים המפה, התחיל עכשיו מה? מה עושים עכשיו? אפיקומן. אוכלים אפיקומן, שני כזיסים, גמרת אפיקומן, ברוך השם. מקפלים המפה, ומביאים כוס שלישי של ברכת המזון, פלוס כוס רביעי של שפוך המתחה, מכינים כוס של אליהו הנביא. מכאן עד סוף ליל הסדר, אתה נשאר עם המפה הזאת. פירור לא יימצא בבתיכם. ראיתם איזה השגחה? הכל סייג! סייג של מה? חכמים עשו סייג לדבריכם, שחס וחלילה לא ייגע פירור אחד במים. ראיתם מה זה? אין לך חג שיש בו סייגים וגדרים כמו החג הזה. כמו החג הזה שנקרא חג הפסח. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם. כותב הר"ן, תחילת מסכת פסחים. האיסור שלא יימצא לך שאור בכל גבוליך, שאסור שיהיה פירור אחד של שאור, פירור אחד אסור שיהיה, מאיפה הוא נולד? מצד דין תורה רק מה שאסור לעשות, אסור לאכול, שבעת ימים תאכל מצות, אסור לאכול חמץ. למה אסור שיהיה פירור בבית? מה קרה? למה אסור? למה? הוא אומר, האיסור אכילה, למה אסור לך פירור? כותב הר"ן, היות ואנחנו אוכלים בפסח, היות ואוכלים בפסח, אז יש סיכוי. שואלים המפרשים שאלה פשוטה מאוד, אני רוצה לשאול אתכם. ביום כיפור מותר לגעת באוכל? מותר לגעת באוכל? בטח מותר. אתה נותן לילדים שלך לאכול, לא? אתה חוזר מהילדים עם מוסף, ילדים גמרו לצום, אתה פותח להם את המקרר, ונותן להם מה שהם רוצים, פיתה עם גבינה, פיתה עם ממרח שוקולד, מה שאתה נותן, יפה מאוד. אז אתה נותן לילדים לאכול, מברכים המויצי וכל, ואתה שומע, ומברכים ברכת המזון בכוונה. איך אתה נוגע באוכל? למה אין חשש? בחמץ אתה אומר, אסור להחזיק חמץ בבית, למה יש חשש שמה? שתבוא לאכול. למה אתה לא חושש ביום כיפור? גמרת למרוח את הגבינה הצהובה, את הזה, אתה עושה ככה, בלי כוונה. לא, למה אין חשש? אין חשש, תיקח על הלשון לראות אם זה מלוח? למה אין חשש? בפסח אתה חושש שמה? שתיקח פירור. למה אתה לא חושש ביום כיפור? מה התשובה? ביום כיפור אף אחד לא אוכל. אף אחד לא אוכל, אז אין חשש. בפסח מה אתה עושה? אתה אוכל כל הזמן. בפסח אתה לא מפסיק לאכול. לא מפסיק לאכול, אתה אוכל כל הזמן, אז יש חשש, תבוא לאכול חמץ. באה התורה וגדרה, מהלכה אסור לאכול חמץ. מה זה כל העניין שלא יימצא לך שאור? בשביל מה? כדי שלא תגיע לאכילת חמץ בעצמו. כדי שלא תגיע לאכילת חמץ בעצמו, לכן אסרו לך, אסרו לך את העניין של שאור. זה הסיבה. רבותיי, פירושים? אין ספור, אני לא הולך עכשיו לקרוא את כולם. באמת, יש עשרות מקרים. אולי בשבוע הבא נדבר על זה. בואו ניקח מקרה אחד. סחור, סחור, אמרין לה לנזירה, אל קרמה לא תקרב. מה נודר? מה רוצה נזיר? מה נודר נזיר? נזיר מה רוצה? שלא לאכול, לא לשתות יין. זה מה שהוא רוצה. אומרת התורה, לא רק שלא תשתה יין. מה לא? לא תאכל ענבים, לא תאכל צימוקים, משרת יין, שום דבר לא. אסור, מה קרה? אמרתי, לא רוצה לשאול שות יין. הרואה סוטה בקלקולה, יזיר עצמו מן היין. אסור לך גפן, אסור לך צימוקים, אסור לך שום דבר. למה? למה? מה התשובה? אולי תלך ליד קרם, תיקח לך ענת, דווקא מזכיר קוביניון סברה. איזה טעם טוב, ואת תיגש לבקבוק ישר. לא יין,
לא ענבים, לא צימוקים. סחור, סחור אמרי לה לנזירה. סחור, סחור אמרי לה לנזירה, אל קרמה לא תקרב. כמה עזרות וכמה גדרים צריך לעשות כדי לא להגיע לכרם. בספר שופטים, אומרת התורה, שמשון אומר להורים שלו למנוח ולצלפונית, אמר להם, יש איזו אישה אחת בתמנה שאני רוצה להתחתן אותה. יש שרעי בעיניי, אני רוצה להתחתן איתה. יפה מאוד. הלכו ההורים שלו, מנוח ביחד עם סלפונית, ביחד עם שמשון הגיבור, הולכים. הולכים בדרך, אומר הנביא, והיא בדרך, פתאום רואה שמשון, כפיר עיזים, בא לקראתו, מה עשה? שיסע אותו, כמו שאדם שמססע, גדי, כך כתוב. בא יהודי אחד, לא זוכר איך קראו לו, בא לגול מבינה ושאל אותו שאלה. כתוב בנביא שהוא לא אמר להורים שלו שום דבר, להורים שלו לא גילה שום דבר. שואל, מה פתאום לא גילה שום דבר? מה זה לא גילה שום דבר? הם הלכו איתו ביחד. כתוב שהם הלכו לתמנה, אבא שלו, אמא שלו ושמשון. פתאום רק כפיר עיזים בא לקראתו, ושיסה אותו כשסע הגדי, ולא אמר שום דבר להורים שלו. שואל הגאון מווילנה, מה זאת אומרת הוא לא אמר? הם היו איתו ביחד. הלכו אבא ואמא ביחד עם שמשון, מה זה לא אמר? אומר הגאון מווילנה, כתוב, והנה כפיר בא לקראתו. כפיר הריות בא לקראתו, לא כתוב לקראתם. איפה הם היו? אומר הגאון מווילנה, פשוט מאוד, כתוב שהם הגיעו לכרמי תמנה. אם הגיעו לכרמי תמנה, הם המשיכו בכביש שעובר בכרמים. שמשון לא עבר בכרמים. למה הוא לא עבר בכרמים? כי שמשון היה נזיר, אז הוא הלך מסביב, לכן הכפיר בא לקראתו ולא לקראתם. למה? כי סחור סחור אמרינה לנזירה, לקרמה לא תקרב. רבותיי, אוסר את התורה, רש"י, מסכת סנהדרין. אומרת התורה, כהן גדול, אומרת לו התורה, הוא מן המקדש לא יצא. יש לו לוויה של אבא שלו. אבא שלו מת. אבא שלו הוריש לו את הכהונה. אבא שלו מת. הוא רוצה ללכת ללוויה של אבא שלו. ומן המקדש לא יצא, אסור לך לצאת מן המקדש. למה אסור לך לצאת מן המקדש? למה? למה אסור לך לצאת מן המקדש? יש חשש שמה? שתיגע במת. מה, אני במרחק של 7 קילומטר. לא, אתה לא יוצא. למה? החשש שמה, אתה תימשך אחר המיטה. אז הגדר הזה שלא יתאמה, כי כהן גדול אסור לו להתאמה למתים. גם לא לשיבת הקרובים, עוצרת עליו התורה לצאת מבית המקדש, הוא חייב להישאר בפנים כדי לא להיגרר. רבותיי, למדנו מכאן שכל הנושא של סייג שעליו מדברת התורה, כל התורה מלאה בסייגים, מלאה עד אפס מקום. איסור מוקצה, מותר לגעת מהתורה, מותר לגעת בעת בשבת? מהתורה, מותר לגעת? מה? מותר לגעת. באו חכמים, אמרו לו, עת זה מוקצה. מוקצה בשבת. מוקצה בשבת. למה מוקצה בשבת? למה? כי יש חשש שמה? שמה יכתוב. האיסור הוא כתיבה. באו חכמים, אסרו לנו את זה. המשנה ברורה מביא 4 סיבות למה אסור מוקצה. אחת הסיבות, שמה ייקח את העת ויכתוב. ואם הוא לא יכתוב, אז הוא ייקח את העת, הוא מדבר עם מישהו משעמם לו. הוא יצייר שם ברווזים, יצייר פרחים, כל אחד משהו, יצייר שמישהו משעמם אותו, ובסוף יכתוב משהו. לכן מה? אפילו מקח ומנקר אסור בשבת, שמה יכתוב. למה? הוא לקח בקנה ב-2,000 שקל, אומר, רגע, 2,000, תכתוב. גם זה אסור בגלל זה. גזרות וגזרות וגזרות וגזרות, עשו סייג לתורה. מה סייג לתורה? עשו משמרת למשמרתי, זה פרשת השבוע. אסור לבן אדם להשאיר בבית, אומרים חז"ל, משקולות שלא תקינים. משקולות שלא תקינים, אסור להשאיר אותם בבית. אתה לא מתכוון לשקול? אתה לא מתכוון, אתה לא אין לך מכולת. אבל המשקל הזה משמש אותך כדי לדעת אם נשים קילו ורבע קמח או 2 קילו קמח, והמשקל מעוות, אתה עובר עליו. שמה יבוא לשקול. אז תראו כמה חז"ל חששו לכל מיני דברים, כמה אנחנו צריכים להיזהר מן הדבר הזה. רבי יוסף אנגל יש לו רשימה בספר שלו של עזרות מן התורה שצריכים להיזהר שלא להידרדר. מלך לא ירבה לו סוסים. למה? למה אסור להרבות לו סוסים? מה פת לך שיש לו 100,000 סוסים? למה? למה אסור להרבות סוסים? למה? פן ישיב את העם מצרימה. פירוש הדבר, בגלל חשש שלא ישיב את העם מצרימה, אסור למלך להרבות סוסים. אז התורה עצמה עושה סייגים, התורה עצמה עושה גדרות, התורה עצמה רוצה שמה חכמים שיגדרו גדרות. לכן אומרת המשנה, מוישה קיבל תוירו מסיני ומסורו ליהושע, וישוע לתקנים אמרו 3 דברים, הבו מתונים בדין ועמידו תלמיד אמרבה ועשו סייג לתוירו. איפה סייג לתוירו? אומרת התורה, משמרת למשמרתי.
סוף הפרשה שלנו, אחרי חג הפסח, שעבר עלינו לטובה עם כל כך הרבה סייגים וכל כך הרבה גדרים, כל אחד בדרכים שלו, כל אחד בשיטות שלו, זה בכל וזה בכל, זה אוכל את זה, זה לא אוכל את זה, הכל גזרות וגזרי גזרות, בגלל חשש כזה, בגלל חשש כזה, כל כך הרבה חומרות עברנו ברוך השם בפסח, עם ישראל נשמר מכל פירור של חמץ, עם ישראל נשמר מכל צהור שלא יימצא בבתיהם, מנקים טריסים ומנקים וילונות ומנקים כל מיני דברים, רק שהכל יהיה נקי ומוכן כדי לקבל את הבית הזה נקי מכל חשש. שבת שלאחר הפסח אומרת התורה, ושמרתם את משמרתי, ושמרתם את משמרתי, תעשו סייגים וגדרים. למה? כי הסייגים והגדרים שאדם עושה מגינים עליו כדי שלא יגיע לגופו של עבירה. אומר על זה המגיד מדובנה, ובזה נסיים להיום, ועזרת השם לנדר, נמשיך בזה בשבוע הבא. כותב המגיד מדובנה, אומר הפסוק, תומתה בשוליה. מה זה תומתה בשוליה? מה המושג של תומתה בשוליה? אומר המגיד מדובנה, משל לאדם אחד, עשיר מופלג ברוך השם, קנה מפה, הלך לחנות מפות יוקרתיות, מפות ממשי, יוקרתי מאוד, עולה 1,000 שקל מטר, 1,000 שקל מטר, קנה 4.20 מטר, על 4.20 מטר, על 4.40 מטר, על 2.40 מטר. קנה, עשה שם שתי, קיבל אותה לשתיים, 8,000 שקל. המשי הכי משובח שיש, לא סינתטי, משי אמיתי. מפה, מפה. העביר את הכרטיס, עובר ברגע אחד, עובר הכרטיס, ברוך השם על הצד הכי טוב שבעולם. גמר הכרטיס לעבור, אחרי שעבר הכרטיס, מה קרה? אומר לה המוכר, כבר שילמת לי הכל בזה. אתה רוצה עצה טובה? ממול יש חיית. חיית. לך אליו, יעשה לך מכפלת. סנטימטר, קפל סנטימטר, יסגור אותה, יישאר הרמטי, יישאר הרמטי, תשאיר אותו ככה, עוד כביסה, עוד כביסה, עוד כביסה, עוד כביסה, תמיד יכול להתפרר, חוט אחד וכל המפה נרסה, חבל, 8,000 שקל, תשקיע, מה? כמה זה עולה, אומר לו? מקסימום 1,000-1,200 שקל יעשה לך את זה. הוא יוצא מהחנות הממה, 1,200 שקל, זה בטח סגר קומבינה עם הגיס שלו, הגיס שלו הוא חיית, הוא מוכר מפות, הוא סגר שכל אחד שקונה מפה, הוא יבריז לו עוד 1,200 שקל. הוא אומר, זה אבתי, סתם בבית המור. אם זה מפה טובה, זה חברה טובה, יחזיק מעמד. יפה מאוד. מה קרה? ברוך השם, עבר על הפסח לטובה, בשביעי של פסח, בחג השבועות, ואחרי זה הגיע ראש השנה יומיים, ואחרי זה הגיע יום כיפור, וסוכות, ואושפיזין, ברוך השם, עבר גם חנוכה, והגיע עוד פעם פסח, ברוך השם. לאט לאט, כבר 40 כביסות, לאט לאט כבר יש מרווחים, אתם יודעים? קצת, חוטים, מרווחים. יום אחד יושבים הילדים בסוכה, חול המועד סוכות, מפה יפה, ואחד הילדים נכנס לו קצת בשר בין שיניו, הבשר בין שיניהם. מה עושים שיש לך בשר? מה אתה עושה? יש כיסם שיניים, ואת הכיסם אתה מוציא, או יש חוט דנטלי, קוראים לזה. נכון, יש דבר כזה, יש אפילו כאלה כיסמי שיניים, שהחוט נראה כמו כינור דוד, כזה עם צ'ופצ'י כזה, ועובדים איתו כזה מנדולינה כזה, מנגן יפה. טוב, אז יש כזה גם. נו, אבל לא היה צריך ללכת לאמבטיה, להביא את זה. אמר, הנה יש פה חוט אחד. יפה מאוד. הוציא את החוט, מה שקרה, הוציא את החוט. הוציא את החוט, העביר את זה. אח שלו יושב ממול, אומר, וואלה, דוד. אומר, איזה עובד? אומר, חבל על הזמן. הוא גם כן מוציא חוט. בקיצור, כל האחים נהיו חוטים. ברוך השם, כל אחד התחיל לגרד, ברוך השם, נהיה בראבו. מה קרה בסוף? בסוף נהיה, אומר המגיד מדובנה, ממפה, נהיה לך מפיונים לחלות, זה מה שנהיה לך בסוף. מה קרה? תומתה בשוליה, אם היית משקיע עוד 1,000 שקל, לסגור את השוליים, לא היית מתדרדר לזה. לא ידע חריטה, אם היית יודע שזה מה שעתיד להיות, היית סוגר את הפינה הזאת. באים חז"ל ואומרים לנו במשנה באבות, המשנה הראשונה, תדע לך, הסוס חכמים עשו סייג לדבריהם. אומרת המשנה במסכת ברכות, כל העובר על דברי חכמים חייב מיתה, כמה אנחנו צריכים לחזק את עניין הסייגים ועניין הגדרים, ללמוד פרקי אבות, להעמיק בפרקי אבות, ולדעת שכל מה שאנחנו לומדים בפרקי אבות, אומרים חז"ל, המן דבאילי מעבר חסידה, לקה ימיל את זה אבות, שעל ידי זה אדם נעשה טוב יותר, מושלם יותר, טוב מבחינה מבחינת המידות שלו, ושאדם מושלם מבחינת המידות שלו, הוא נעשה, יש לו כלי יותר טוב לקבלת התורה. יזכנו הקדוש ברוך הוא, שבת מברכים, חודש אייר הבא לנו טובה. החודש שלפני פסח, ראשי תיבות, חודש אדר, אני השם רופאך. חודש אייר, לאחר חג הפסח, אני השם רופאך. החודש אשר בו ישועות מקיפות,
יחדש עלינו הקדוש ברוך הוא את החודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן ואמן.